אני אתן ככה, אני לא אעלה אתכם ואנחנו ניגש ישר להרצאה, אבל לפני זה אני אתן ככה קצת רקע לגבי המקום שאתם נמצאים בו, זה פורום חשיבה. פורום חשיבה זה התארגנות של חבר'ה, של אקטיביסטים לפני 4 שנים, שכמו שזה נשמע, המטרה שלה היא להיאבק בגזענות, וזה התכלית, לחפש דרכים להתמודד עם הגזענות, לאור כל מה שאתם שומעים ורואים בתקשורת וכו'. אנחנו אנשים שעושים את זה בצורה התנדבותית, וולונטרית, אנחנו לא גוף, לא ארגון, פשוט אנשים שקמים ועושים מעשה בשביל לשנות את זה. ההרצאות האלה, את הקונספט הזה של ההרצאות, זה נראה לי הרצאה 12 במספר, שאנחנו מזמינים אנשים מתחומי עניין כאלה ואחרים בשביל לדבר באמת, בשביל להבין גם מהי גזענות באופן אולי האקדמי שלה, ולחפש דרכים להתמודד עם הגזענות. אז היום פרופסור ערן הלפרין יספר לנו על הפסיכולוגיה של הגזענות ומהי בעצם אותה פסיכולוגיה. ערן הלפרין הוא דיקן בית הספר לפסיכולוגיה בבינתחומי. מה שיהיה היום זה שהוא ייתן הרצאה והוא ינהל את הדיון פחות או יותר, אבל בסופו של הדיון אנחנו נרצה לקיים בסופו של ההרצאה נרצה לקיים פה איזשהו דיון גם לגבי הדברים שקורים בשבועות האחרונים, ובעיקר בעניין של הצוות הבין-משרדי למיגור הגזענות וההמלצות שלו. וזהו, ואני רק אציין, כמו שאני נוהג לעשות בדרך כלל, אנחנו מציינים היום 725 ימים שעבר המנגיסטו עדיין בשבי חמאס, והמדינה שותקת, וככה גם הציבור הישראלי שותק. אבל זה תזכורת לכולנו שיש מישהו שעדיין נמצא שם ולא נמצא בשיח, לא מתקיים איזשהו דיון לגביו. אז כל אחד יעשה עם זה מה שהוא יכול, במובן של להנגיש את זה, לספר את זה, וזהו. ערן, בבקשה. טוב, אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. שומעים אותי? זה בסדר מאחורה? תן לי סימן אם לא, אם אני מתעייף והקול שלי יורד קצת, אז תנו לי סימן. אם צריך אני לדבר עם מיקרופון, נראה לי אני מעדיף שלא להיות מקובל לאזור הזה. אני אעזור לך ליצור. לא, נהיה בסדר. אתה אף פעם לא יודע לאן אתה בא, אני חשבתי שאני בא לפורום כזה מצומצם וזה, ואני נורא שמח שאנחנו בקבוצה כל כך רחבה, כן צריך להגיד שאני חושב שזה גם נובע מהסיבה שהסיפור הזה של גזענות הולך והופך להיות, אתם יודעים, אולי הסיבות או הטריגרים של זה הם טריגרים שהם לא מסמכים אף אחד מאיתנו, אבל העובדה שזה הופך להיות משמעותי ומרכזי בשיח של מה שקורה היום בתוך החברה הישראלית, מבחינתי זה כן דבר משמח, מהסיבה הפשוטה שאני מאמין שהטריגרים שאנחנו רואים, התבטאות כזאת של מפכ"ל או דברים אחרים שמעוררים דיון ציבורי, הם רק קצה הקרחון למשהו שנמצא שם מתחת לפני השטח כל הזמן ולא מדברים עליו, אז אם יש דברים שכן מעוררים אותו לדיון, אז מבחינתי הם דווקא, זאת אומרת, התהליך הוא תהליך טוב ותהליך נכון. יש אנשים מאחורי העמוד, אז אני אשתדל ככה מדי פעם לעשות זה, כי זה נורא לא מנומס, אבל אני אשתדל. אני אגיד 2 מילים לגבי הפורמט. מבחינת זמן, מה המסגרת שלנו? יש לנו 1.5 שעה. הכל כולל הכל, נכון? אז אני אגיד 2 מילים לגבי הפורמט. קודם כל, ממש לא מצפה למצב שאני מדבר פה 1.25 שעה ואז אנחנו משאירים 15 דקות בסוף לשאלות. תפריעו לי, תאתגרו אותי, כשדברים שאני אומר לא מוצאים חן בעיניכם אז תעצרו ותגידו. אני מאוד אשמח שזה יהיה דיון ולא כזה הרצאה, אנחנו לא בקורס באוניברסיטה, זה עלול להיות משעמם. דבר שני שאני חושב שהוא יותר קשה, ואני אבקש מכם, אני אאתגר אתכם בהקשר הזה. אני פסיכולוג חברתי, אני חוקר פסיכולוג חברתי ופוליטי, אני חוקר גזענות כבר כמה וכמה שנים, גזענות נגיד גזענות כשם קוד, אבל גזענות והסביבות שלה מבחינת תהליכים חברתיים ופוליטיים, וחוקר גם דרכים, או בעיקר דרכים, התערבויות שמאפשרות להפחית גזענות. אבל תזכרו שבסוף אני מתאר תופעה, וכשמתארים תופעה, בטח תופעה
שהיא תופעה קשה מבחינתנו, שהיא תופעה קשה מבחינה ערכית, מבחינה נורמטיבית, ולחלק גדול מאיתנו גם ברמה האישית היומיומית, אנחנו מתארים דברים לא נחמדים, אוקיי? ואני חושב שחשוב להבדיל בין אנשים שאומרים אמירות, אתם יודעים, מחוץ לחדר הזה כאמירות, תקראו להם פוליטיות, חברתיות וכו', לבין כשמגיע אדם כמוני שהוא חוקר של התופעה הזאת, ומתאר איך הדברים קורים. ואני כבר אומר, איך הדברים קורים, זה לא, אתם יודעים, איך אומרים בלעז, אף אחד לא רוצה לראות איך מכינים את הנקניקייה, אתם מכירים את המושג הזה? אז זה לא נעים להבין למה אנשים הופכים לגזענים, או למה חברות הופכות לגזעניות. הדברים שאני אומר הם לא להגיד, זה צריך להיות ככה, או זה נכון שזה יהיה ככה, או זה בסדר שזה ככה, אבל אני חושב שחשוב לכולנו להבין שזה ככה. בסדר? אז תנסו להרחיק את עצמכם קצת מהדבר הזה, ואני מקווה שזה יסתדר. אני מתכוון לחלק את ההרצאה, אני מציב לעצמי אתגר, אני לא בטוח שאני אעמוד בו, אני מתכוון לחלק את ההרצאה לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני רוצה לדבר על גזענות ברמה הכללית. עוד לפני שאנחנו מדברים על גזענות שהיא ספציפית בהקשר של יוצאי אתיופיה, בתוך החברה הישראלית וכו' וכו', אני רוצה להגיד כמה דברים על גזענות ברמה הכללית, כי אני חושב שאי אפשר לנתק את זה, את המקרה הספציפי, מתוך התמונה הגדולה, ואם אתם רוצים להתעסק בזה ברצינות, אז חשוב להבין את התמונה הגדולה. בחלק השני אני רוצה לדבר באופן ספציפי על הדברים שמייחדים גזענות בתוך ההקשר של החברה הישראלית כלפי הקבוצה הספציפית של יוצאי אתיופיה, ובחלק השלישי אנחנו, אם לא נגיע לדיון יותר רחב, גם בדברים שקורים היום וכו', עד השלב ההוא, אז אנחנו נעשה את זה בחלק השני. טוב, יאללה, נתחיל. אני נכנס לשדה מוקשים במודע כרגע, ותוציאו אותי אם צריך בסדר. אני רוצה לעשות פרפרזה על מה שאמר המפכ"ל השבוע. בסדר? ולהגיד שלפחות ברמת הפרפרזה, אני לא מסכים עם הדברים כמו שהם נאמרו אחד לאחד, אבל הפרפרזה שאני אעשה היא לא מאוד רחוקה מהם, ואני רוצה שתקשיבו יותר למה שאני אומר, כי לתפיסתי לפחות, בלי להבין את מה שיאמר פה ברבע שעה 20 דקות הקרובות על גזענות באופן כללי, אין שום סיכוי להתמודד עם התופעה שנקראת גזענות, ולפני שאני מדבר על קבוצות ספציפיות. ואני אגיד את זה כאמירה ראשונית, היא לא נעימה לשמיעה, אבל בואו נגיד אותה. אני בכוונה משתמש במילה שנעשה בשימוש השבוע. מי שמכיר תהליכים אנושיים, מי שמבין תהליכים אנושיים, מי שמבין איך המוח של בני אדם פועל, ואיך, אני אקרא לזה בצורה יותר מדויקת, איך המוח החברתי, או איך האינטראקציה של בני אדם כקבוצות, כחברות פועלת, צריך להבין שגזענות היא הדיפולט, היא הבסיס, היא הטבע, היא הדבר הטבעי, וכל מה שיבוא אחריה הוא כי חברות עושות עבודה משמעותית ורצינית כדי להפחית גזענות. נגיד את זה שוב, אני מחזיר אתכם שנייה למה שאמרתי לפני 3 דקות, לא אמרתי שזה בסדר, לא אמרתי שזה נכון, אני מקדיש את חיי לעבודה נגד הדברים האלה, אבל מי שמכיר איך הראש של בני אדם פועל ואיך אנשים פועלים בתוך קבוצות, צריך להבין שכשחברה לא פועלת באופן מאוד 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 אינטנסיבי, ברור, חד משמעי ובלי סייגים, היא תהיה חברה גזענית, כי ככה קבוצות פועלות. ואני אנסה לקחת פה קורס מבוא לפסיכולוגיה חברתית של 13 מפגשים ולצמצם אותו ל10 דקות כדי להסביר למה זה עובד ככה. עכשיו, לפני שאני אעשה את זה אני אגיד, זה לא אומר שזה דטרמיניסטי, זה לא אומר שזה חייב להיות ככה. אבל זה אומר שאם אנחנו משאירים חברות לפעול, נקרא לזה בצורה חופשית, בלי רגולציה, בלי עבודה חינוכית משמעותית, בלי אמירה משמעותית ונורמטיבית של מנהיגות ושל מנהיגים, בלי עבודה מלמטה של ארגוני חברה אזרחית, החברה תהיה גזענית. ואני יכול להגיד לכם, נספר אנקדוטה כזאת.
השבוע, כמו כמעט בכל זמן שקורית סיטואציה כמו שקרתה השבוע אחרי האמירה הזאת של המפכ"ל, ששוב, אני לא נכנס אליה, אני לא חושב שזה גזענות, ואני לא חושב, אפשר לדבר על זה אם תרצו לדבר על זה בסוף. אצלנו בבית יש תהליך די קבוע. כשהדבר הזה קורה, אשתי עושה לי כזה פרצוף, אני מכניס אתכם עכשיו הביתה שלי, למקומות... כבר כשזה קורה, כבר שאנחנו רואים את זה בחדשות בערב, אשתי עושה לי כזה פרצוף שאני מבין, אני כבר יודע, אנחנו כבר הרבה שנים ביחד ואני הרבה שנים חוקר גזענות, עושה לי כזה פרצוף של אולי תשקול לישון היום במקום אחר, ולא פה בחדר שינה, יש תינוקת, יש זה, והסיבה שהיא אומרת את זה, זה שכשקורה דבר כזה כמו שקרה השבוע, מאזור 4:15, מתחילים טלפונים, אנחנו קוראים לזה בבית, כוננות התחקירנית מגלי צה"ל. כוננות התחקירנית מגלי צה"ל נוגעת לתחקירנית שעובדת על תוכניות הבוקר בגלי צה"ל, ואחרי שקורה אירוע כזה, מתקשרים למי שאמור להבין משהו בגזענות, ואומרים, אתה מוכן לעלות לשידור, ב-6 בבוקר, 7 בבוקר, זה לא רק גלי צה"ל, זה לא לאף אחד לא לקחת זה, כל אחד והזה שלו. ואז אני עולה לשידור בדרך כלל, אם זה מסתדר ואם זה מתאים, ותמיד, תמיד, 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 שואלים אותי את אותה שאלה, ותמיד, תמיד, תמיד אני עונה את אותה תשובה. ושזה מאוד מגוון ומעניין באופן כללי. והשאלה ששואלים אותי תמיד, מה שואלים? מי יכול לחשוב? מה שואלים? מה מראיין בגלי צה"ל? ישאל תמיד, תמיד, אחרי... לא, האירוע שקרה השבוע עוד יש לו אמביוולנטי בצורה מסוימת, אבל אחרי אירועים גזעניים, משמעותיים, שקורים במדינה, לצערנו, אחת ל... האם זה מייצג את החברה הישראלית? אז השאלה היא קצת, את עוד פחות נורמטיבית בשאלה. בדרך כלל המראיינים הם יותר... הם מציגים עמדה יותר ברורה. מה הם שואלים? הם שואלים, תגיד, איך זה קרה לנו? איך זה קרה לנו? אנחנו, החברה, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, עם ההיסטוריה שלנו, עם הזה, איך אנחנו הגענו למצב הזה שאנחנו מתנהגים או מדברים או מתבטאים בצורה כזאת? זאת השאלה הקבועה, היא תמיד השאלה הראשונה. ואז אני עונה, בהתאם למה שאמרתי לכם קודם, אני עונה תמיד את אותה תשובה. פשוט לא השאלה הנכונה. כי מי שמבין את הדינמיקה, כמו שאני אתאר אותה עכשיו בכמה דקות, יודע שאני הייתי שואל איך זה לא קרה לנו קודם, או איך זה לא קורה לנו יותר. כי כשאני מסתכל על החברה הישראלית היום ברובה, יש לך איים שהם איים אחרים, אז אני אומר מצד אחד אני מזהה או מכיר את התהליך שאני קראתי לו התהליך הטבעי של אנשים וחברות שבעיניי הולך לכיוון של גזענות ברמה הכמעט מוחלטת שלו ואני אתאר אותו עוד דקה. ומצד שני אני מזהה, אני אומר יש איים שהם אחרים, אבל אני מזהה מעט מאוד חסמים ברמה, תקראו לה הערכית, הנורמטיבית, החינוכית, שפועלים כדי לתת את המענה שצריך לתת כדי שהדבר הזה לא ילך לשם. וכשהמצב הזה הוא המצב של חברה בנקודת זמן נתונה, אז העובדה שאנחנו רואים דברים כאלה קיצוניים או אמירות או התנהגויות גזעניות היא בעיניי ממש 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 לא מפתיע. ואני אנסה לקחת עכשיו, אני מבטיח לכם שזה מתוך כל ההרצאה שלי, רבע שעה, 10 דקות רבע שעה, שאני כן אנסה לתאר ברמה, תקראו לה יותר תיאורטית, מתוך פרספקטיבה של פסיכולוג חברתי. למה? אני רוצה לשכנע אתכם שגזענות היא הדיפולט. גזענות היא המצב הבסיסי, הטבעי, שבו בני אדם נוהגים, אלא אם מכריחים אותם לחשוב אחרת. אוקיי? ואני אבנה את הטיעון הזה על 4 שלבים. אוקיי? למה זה הדיפולט? זה מה שאני אומר. מה אני אנסה לשכנע אותך עכשיו, שזה הדיפולט. שזה הדיפולט. לא, אין פה אמירה ערכית, אין פה אמירה נורמטיבית, אין פה חברה יותר מוסרית או פחות מוסרית, יותר טובה או פחות טובה. כל מה שאני מתאר הוא תהליך פסיכולוגי, חברתי, שבעיניי הוא תהליך שאנחנו רואים אותו כמעט בכל חברה, והשאלה כמה, איזה מחסומים או איזה תגובת נגד אנחנו מציבים מול התהליך הזה. כן. בוקר טוב. מאוד יעזור לי
אם תוכל להגדיר גזענות קודם כל. למה אתה מתייחס כגזענות? אוקיי, אז תן לי לעשות את זה אחרי השלב הזה, בסדר? אבל אני אגיע לזה. תזכיר לי את זה אחרי השלב הזה? לא. לא? אז אני אזכיר לך להזכיר לי אחרי השלב הזה. בסדר? נעשה את זה ככה. ארבעה טיעונים בסיסיים. אחד, עוד לפני שנכנסנו לחברה ספציפית, עוד לפני שיש בינינו הבדלים ברמה של מוצא, צבע, עמדות פוליטיות או כל מה שתגידו, בני אדם, ומי שקצת למד פסיכולוגיה חברתית או הרבה מכיר את תיאוריית הזהות החברתית, social identity theory, בני אדם צריכים להשתייך לקבוצות. הם צריכים את זה. הם צריכים את זה על פי מה שאנחנו יודעים בפסיכולוגיה חברתית, כי ההשתייכות לקבוצות היא משרתת את אחד הצרכים הכי דרמטיים שיש לבני אדם, והוא הצורך להרגיש טוב לגבי עצמנו. מה שנקרא תפיסה עצמית חיובית. בני אדם צריכים להרגיש שהם אנשים טובים, מוסריים, טובים, אמיצי לב, חכמים וכו' וכו'. מה שנותן לרוב בני האדם את הכוח הזה להרגיש טוב לגבי עצמם, זה ההשתייכות לקבוצה שהם גאים בה. ושהם אומרים, אתם יודעים, כשישראלים אומרים השכם והערב, אנחנו הצבא המוסרי בעולם, או החברה המוסרית בעולם, אנחנו אומרים את זה, כי זה עוזר לנו קודם כל להרגיש טוב לגבי עצמנו, כבני אדם. והרעיון הזה, שבני אדם, שאנחנו נגיד את זה, נמסמס את הנושא של שייכות קבוצתית. ושנגיד, כמו ששי פירון אמר פעם, לא, האחר הוא אני, אתם זוכרים את הרעיון הזה? מערכת החינוך כולה פועלת על הרעיון של האחר הוא אני, קשקוש מוחלט. לא יכול לעבוד. אין שום סיכוי לרעיון שהאחר הוא אני לעבוד, כי האחר הוא לא אני. כי אני צריך להיות שייך לקבוצה שלי, אני צריך להזדהות עם הקבוצה שלי, זה חלק מהצורך האנושי המאוד מאוד מאוד בסיסי של בני אדם, ועכשיו אני אקח את זה צעד נוסף. כדי שהקבוצה שלי תעזור לי להרגיש טוב לגבי עצמי, מה היא צריכה להיות? חזקה. לא רק חזקה, מה היא צריכה להיות? מה היא צריכה להיות? היא צריכה להיות יותר טובה מקבוצות אחרות. היא צריכה להיות קודם כל יותר טובה מקבוצות אחרות. כשאנשים אומרים, אני לוקח אותם את הדוגמה הזאת כי זה אולי האפיון הדרמטי ביותר של החברה הישראלית בכללה שכולנו מכירים, כשאנשים אומרים, צה"ל הוא הצבא המוסרי בעולם, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו מתכוונים להגיד, כשאנחנו נלחמים, אנחנו נלחמים בצורה מוסרית, לעומת אנשים אחרים, צבאות אחרים, ארגוני טרור אחרים, שהם נלחמים בצורה אחרת לגמרי. אנחנו יותר טובים מהם. בני אדם צריכים להשתייך לקבוצה שתעזור להם להרגיש יותר טובים מאנשים אחרים. והדבר הזה הוא צורך בסיסי. ואם הדבר הזה הוא צורך בסיסי, עוד לפני שנכנסנו לחברה ספציפית ולתחרות ולצבעים ולמוצא אתני ולכל מה שתגידו קודם, אז התחלנו פה את המסלול אל עבר, מה שעוד לא הגדרתי, שהוא גזענות. כי אם אני צריך השתייכות לקבוצה, וכדי שהקבוצה שלי תעזור לי להרגיש טוב לגבי עצמי, אני חייב להשוות אותה לקבוצות אחרות, וכשאני משווה אותה לקבוצות אחרות, אני חייב להיות יותר טוב מהם, זה אומר שאני צריך להנמיך אותם באיזושהי צורה, אז הדבר הזה של להיות, נגיד, להביע עמדות, רגשות, התנהגות שלילית כלפי קבוצה אחרת, עוזר לי. הוא עוזר לי כי הוא עוזר לי להרגיש טוב לגבי עצמי. שוב, שימו לב, לא אמרתי זה בסדר, לא אמרתי שזה מוסרי, לא אמרתי שזה טוב, אמרתי שזה התהליך, תקראו לו, הטבעי, או הדינמיקה החברתית הטבעית של בני אדם. בואו, תגידו לי שמות. רוני, אבל אני חושב שזה גם תלוי איפה אתה שם את הקו. הקבוצה יכולה להיות משפחה, יכולה להיות שכונה, יכולה להיות עדה, יכולה להיות דת, יכולה להיות מדינה, יכולה להיות יבשת. אז למה אתה אומר שדווקא קבוצה, היא צריכה להיות קבוצה ספציפית ולא קבוצה כוללת? אני לא אמרתי. עד עכשיו עוד לא אמרתי. לא אמרתי. אמרתי, אני אומר את זה עוד פעם, אמרתי, בני אדם צריכים להשתייך לקבוצות, קבוצות יכולות להיות, אתה צודק, יכולות להיות האוניברסיטה שאני שייך אליה, היא יכולה להיות הקבוצה המגדרית שלי, היא יכולה להיות כל מיני דברים, אבל בני אדם צריכים להשתייך לקבוצות, והדבר הזה חשוב, וכדי שהם ישתייכו לקבוצות, הם צריכים להשוות אותם לקבוצה אחרת, ונגיד להתנסה מעל הקבוצה האחרת, כי אחרת הדבר הזה לא משרת את הצורך שלהם. אוקיי? נקודה ראשונה, כולם איתי, פחות או יותר בנקודה הזאת. נקודה שנייה, ושימו לב, אנחנו עדיין לא במצב של חברה שיש בה איום של קבוצה אחת על קבוצה אחרת, משאבים, ערבים ויהודים, אנחנו עוד לא שם, אנחנו במצב כאילו מעבדתי לחלוטין. נקודה שנייה, וגם מי שקצת למד או מכיר פסיכולוגיה חברתית, אני לא מחדש לו שום דבר, אבל אני אגיד את זה בשני משפטים כי אני חושב שזה חשוב.
אחד הניסויים הכי קלאסיים בפסיכולוגיה חברתית, מה שנקרא ניסויי הקבוצה המינימלית. בעצם שאלו, אוקיי, אז אנשים חייבים להשתייך לקבוצות. אבל אחרי שהם משתייכים לקבוצות, מה המטרה שלהם? מה הם באמת רוצים לעשות? ועשו דבר נורא פשוט. הזמינו אנשים למעבדה, שוב, אני מבטיח, זה ניסוי המעבדה האחרון שאני מדבר עליו היום, אני יודע שזה מרתיע. הזמינו אנשים למעבדה וחילקו אותם לקבוצות באופן שרירותי לחלוטין. שאלו אותם, הראו להם שני ציורים על הקיר, שאלו אותם איזה ציור אתם מעדיפים, ואז אמרו להם, אתם שייכים לקבוצה של החבר'ה שאהבו את הציור הזה, לעומת הקבוצה של החבר'ה שאהבו את הציור השני. מכירים את הניסוי הזה? לא. לא, אוקיי. אז אני חושב שזה חשוב, זה חשוב להבנה שלנו של תהליכים אנושיים. ואז אמרו להם, עכשיו ניתן לכם כסף, ואנחנו מבקשים שתחלקו את הכסף הזה בין שתי הקבוצות. אני מזכיר לכם, זה שתי קבוצות שאין בהן עוינות, אין ביניהם עוינות היסטורית, הם לא נלחמו אחד בשני, אין פה, לא הייתה אלימות של משטרה נגד קבוצה מסוימת, או פיגועי טרור של קבוצה אחת כלפי... אנחנו לא שם, זה לא מקום כזה. זה אנשים שהגיעו למעבדה וחיכו אותם לקבוצות לפני שנייה, על בסיס, בוא נהיה אמיתיים, כלום, שום דבר. איזה ציור הם ראו. ואז אמרו להם, קחו כסף ותחלקו אותו בין שתי הקבוצות. ואני לא אעלה אתכם בפרטים של הניסוי, אבל היה 3 אפשרויות איך לחלק את הכסף. אפשרות אחת נקרא לה לצורך העניין, האפשרות ההוגנת, הצודקת, המוסרית. מה זה האפשרות המוסרית? נתתי לכם 100 שקל, איך תחלקו את זה בין שתי הקבוצות? חצי, 50 לי, 50 לך. בואו נהיה שנייה אמיתיים. אני לא מכיר את האנשים האלה, לא את האנשים בקבוצה שלי, לא את האנשים בקבוצה השנייה. למה שאני לא אחלק את הכסף חצי-חצי? נכון, אני בן אדם טוב, אני בן אדם מוסרי, אנחנו הרי אנשים לא גזעניים, אין לנו איזה העדפה לקבוצה שלנו. חצי-חצי זה פחות או יותר האפשרות נגיד הסבירה או המוסרית, שרוב בני האדם היו אומרים, אולי, אני מקווה, שהם מחלקים על פיה. עוד מעט נגיע לזה. אתם יודעים מה? לא עוד מעט נגיע לזה. בואו נגיד את זה עכשיו. כמה מ-100% האנשים חילקו חצי-חצי? כמה מ-100% האנשים חילקו חצי-חצי? 20%. כמה? חצי מהאנשים? 20%? 5. אתם אנשים טובים, אופטימיים ונאיבים, נגיד? איך זה? מתוך 100% והניסוי הזה שוכפל בעשרות מדינות ברחבי העולם, אף פעם לא עלה על 5%. אף פעם לא מחלקים יותר מ5% את הרכוש חצי-חצי, והדבר הזה אומר לנו שני דברים. א', הוא אומר, באופן מובנה, לאנשים יש העדפה לקבוצת הפנים שלהם. אתם רוצים שאני אגיד את זה לא פוליטיקלי קורקט פה בחדר? אם אנשים שהם לא מקהילת יוצאי אתיופיה מחלקים משאבים, אוקיי? באופן מובנה במוח שלהם, לפני שהם עשו רגולציה על זה וניסו לשנות ולהגיד זה לא נכון, הדבר האוטומטי לעשות הוא לחלק קודם כל למי ששייך לקבוצה שלהם ואחר כך למי ששייך לקבוצה אחרת. ואחר כך הם יכולים לעשות על זה שינויים, כי יש להם ערכים וכו', אבל הפעולה האוטומטית היא העדפת קבוצת הפנים. הדבר השני שהדבר הזה אומר, והוא קשור לאיך אנחנו מתמודדים עם, אני קורא לזה גזענות, נדבר על זה עוד מעט, הטיעון המוסרי בפני עצמו של תראו, מה זה לחלק 50-50? מה הטיעון בעד לחלק 50-50? כי זה צודק, נכון? זה פייר, זה הוגן, זה נורמטיבי, זה נכון? הטיעון הזה הוא טיעון מאוד מאוד חלש. מאוד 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 חלש. הדבר הטבעי שבו בני האדם פועלים, אתם רוצים, אני אקח אתכם למקום אחר, תחשבו על הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, אוקיי? מי שמנסה לעשות שינוי דעת קהל לטובת הסכם שלום עם הפלסטינים וכו', הטיעון של זה לא צודק, זה לא נכון לכבוש עם אחר וכו', הוא טיעון שלא יכול לעבוד. הסיכוי שלו לעבוד, הטיעון המוסרי, הוא סיכוי מאוד מאוד נמוך. אבל זה פחות מעניין, אוקיי, הטיעון הצודק לא עובד. עכשיו בואו נדבר על שתי האופציות האחרות שנשארו לנו. רגע. איפה אבי? הצחקת אותי עם השתי כוסות מים, זה התחלה טובה, אני צריך צינור עם ג'ריקן וזה, זה לא... יש משמעות לגיל של האנשים? זו שאלה מעולה, תני לי דקה לסיים את החלק הזה ואני אענה בגדול, בעצם למה אני מושך אותך כל הזמן, אין לי מושג. לא, זו שאלה מעולה כי שואלים אותי כל פעם, ויש לי רעיונות למה כן יהיה ולמה לא, אבל אין לי תשובה אמפירית על בסיס ניסוי. אבל בואו נלך לשני המקומות האחרים כי הם יותר מעניינים. אז האופציה הראשונה הייתה האופציה הצודקת, ההוגנת, אף אחד לא בוחר בה חוץ מאנשים שאולי התבלבלו בניסוי, אוקיי? ושני אנשים מוסריים. שתי אופציות אחרות שנשארו, הן האופציות המעניינות באמת. כי אחת אומרת, היא נקראת אופציית הרווח המקסימלי. הרווח המקסימלי אומר למשל שאנחנו נקבל 80, אוקיי? החבר'ה שלי שאהבו ציור X יקבלו 80, אבל הקבוצה השנייה תקבל נגיד
70, אוקיי? זאת האופציה של הרווח, אני מקבל הכי הרבה, לא 50 כמו שהיה קודם, 80 זה סכום מאוד משמעותי. האופציה האחרונה היא האופציה שנקראת הפער המקסימלי. מה זה הפער המקסימלי? במקום שאני אקבל 80 והקבוצה של הקיאנצ'י תקבל 70, אנחנו נקבל נגיד 50, אבל הם יקבלו 10. אוקיי? זאת אומרת, אני מוותר על חלק משמעותי מהרווח שלי, כדי מה? כדי לדפוק את הקבוצה השנייה. זה לא סכום אפס? לא. זה לא אותו סכום תמיד. יש שם הבדלים בניסויים, זה חשוב. אתם תבינו עוד שנייה למה. בעצם, יש לנו אופציה אחת הוגנת, יש לנו אופציה אחת שממקסמת את הרווח של הקבוצה שלי, ויש לנו את האופציה השלישית, שאנחנו קוראים לה האופציה שממקסמת פער. זאת אומרת, שמייצר את הפער הכי גדול ביני לבין קבוצת החוץ, שאני מזכיר לכם, קבוצת חוץ שרירותית לחלוטין. באופן עקבי, לאורך באמת עשרות מחקרים שנעשו בהקשר הזה, תמיד מנצחת האופציה השלישית. תמיד. זאת אומרת, אנשים בהתנהלות הטבעית שלהם, עוד לפני שהם בתוך קונטקסט, עוד לפני שהם בתחרות עם קבוצה אחרת, עוד לפני שיש היסטוריה של אלימות, עוד לפני שום דבר, אחד, הם צריכים להשתייך לקבוצה, שתיים, הקבוצה נותנת להם להרגיש טוב לגבי עצמם וכו', ושלוש, בשאלה מה המוטיבציה, מה אני רוצה להשיג באינטראקציה שלי עם הקבוצה השנייה, זה לא למקסם את הרווח שלי, אלא זה להיות הרבה יותר טוב מהקבוצה השנייה. למקסם את הפער מהקבוצה השנייה. ושוב, הדבר הזה, אנחנו מקבלים אותו, או החוקרים האלה קיבלו אותו בלא מעט מדינות ברחבי העולם, פעם אחר פעם, אנשים שונים, קבוצות שונות, רקע תרבותי שונה, כל מה שתגידו ככה, בני אדם פועלים. אוקיי? עכשיו, קחו את שני הדברים האלה, הם לא גזענות, להעדיף את הקבוצה שלי על קבוצה אחרת, לתת לה יותר משאבים כלפי קבוצה אחרת, אולי זה ביטוי של גזענות בשלבים מסוימים, אבל זה עדיין לא, יש עוד הרבה אלמנטים שחסרים לנו כדי לקרוא לדבר הזה גזענות, אוקיי? אבל אתם מבינים את הכיוון שאליו אני הולך? כולם? איתי? סבבה. נקודה שנייה, והיא נקודה שאני חושב שלפחות חלק מכם יכיר אותה, ואני חושב שגם חלק גדול ממנה יתחבר טוב לדברים שיעניין אותנו לדבר עליהם בדיון. יפה, אנחנו... אני מזהה את ההליך, אני רואה את ההליך, אתה מבין אותי יותר ויותר, יכול להיות שאנחנו מתקדמים. צריך פסיכולוגי שאני עובר עכשיו. בוא נהיה הוגנים, אבי, שאלו אותי מה אני רוצה מראש, אמרתי מים. זה כאילו היה... אני חושב שזה בסדר, לא? נקודה שנייה, ואני חושב שאנחנו מכירים אותה בנגיעות, אבל חשוב לי לתת לכם אותה בהבנה טיפה יותר עמוקה של הדברים. חלק גדול ממה שכולנו מכירים מתחומי ידע אחרים, כמה שנקרא הטיות פסיכולוגיות, או psychological biases, מי שמכיר, דן אריאלי, טברסקי וקנמן, שבעצם אומרים, המוח האנושי באופן מובנה וסיסטמטי עושה טעויות בשיפוט וקבלת החלטות. מכיר? את האמירה הזאת אני מעריך שכולנו מכירים. מה אנחנו פחות מכירים? אנחנו פחות מכירים את העובדה שחלק גדול מההטיות האלה, מהבייסס האלה, הן הטיות שבאופן מובנה מובילות אותנו לכיוון שהוא כיוון גזעני. אני אתן לכם שתי דוגמאות, אני יכול לתת 15 אם היה לנו זמן, אתן לכם שתי דוגמאות מתוך עולם שאני חושב שאתם מכירים, אוקיי? הטיה אחת, דרך אגב, היא הייתה בשיח השבוע בהקשר של דברי המפכ"ל, אז אני חושב שזה מעניין להזכיר אותה, היא מה שנקראת הטיית ההומוגניות של קבוצת החוץ. אוקיי? נגיד את זה בצורה מאוד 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 פשוטה. בני אדם, המוח האנושי, באופן טבעי, רואה אנשים מקבוצות אחרות, או חברים בקבוצות אחרות, כהרבה יותר הומוגנים ממה שהם באמת. ורואה אנשים, חצי שנייה, בסדר? ורואה אנשים מקבוצת הפנים, מהקבוצה שלו או שלה, כהרבה הרבה יותר הטרוגנים ממה שהם באמת. אני אתן לך עוד שנייה לשאול, אבל אני רוצה את הטיעון הזה לסיים. אני אגיד לכם את זה בשתי דוגמאות, צריך להבין אותם בצורה טובה. אחד, הניסויים הכי קלאסיים בהקשר הזה בפסיכולוגיה חברתית, הם ניסויים של תפיסת פרצופים. תנו לאנשים לבנים להבחין בין אנשים שחורים, הם לא מסוגלים. הם נראים להם אותו דבר. אבל תעשו את אותו דבר הפוך, זה יצא אותו דבר. אין הבדל. זה לא איזה לקות של אנשים עם צבע עור בהיר, אל מול אנשים עם צבע עור כהה. אנשים בקבוצה מסוימת רואים אנשים בקבוצה אחרת כאותו דבר. תנו ליהודים 6 תמונות של ערבים, אוקיי? תורידו את התמונה
או תורידו את התמונות מהלוח, הגעתי להבדיל בין האנשים, הגעתי לשם בביטחון מלא, אני מגיע לתחנת רכבת של טוקיו, קבעתי עם ראש המחלקה, עומד בנקודת המפגש שלנו, מרים את הראש, ורואה מסביבי 30,000 ראשי מחלקה לפסיכולוגיה. כולם נראו לי, אבל באמת, אמיתי, כולם נראו לי בדיוק אותו דבר, הבנתי שכל מה שעשיתי זה קשקוש מוחלט, אין שום סיכוי שאני אבדיל בין האנשים, והדבר הזה הוא כי ככה המוח שלנו עובד. עכשיו, זה מצחיק, זה נחמד. א', גם ברמה התפיסתית יש לזה השלכות דרמטיות. נסו לחשוב שוב, אם אנחנו מדברים על משטרה מול, יש לזה השלכות, אם אנשים מקבוצה אחת לא מסוגלים להבדיל בין אנשים מקבוצה אחרת, יש לזה השלכות דרמטיות, אבל קחו את זה צעד נוסף. הרי זה לא רק תפיסתי, זה לא רק איך אני רואה אותו, זה גם מה אני חושב עליו. זאת אומרת, תנסו לשאול, בואו ניקח דוגמה אחרת, תנסו לשאול חילונים בישראל, אוקיי? על כמה הטרוגניות יש בתפיסות, בעמדות של, למשל, חרדים בתוך החברה הישראלית. רוב החילונים בישראל יגידו לכם, תראו, בחברה החילונית יש כל מיני גוונים, יש מתונים, יש קיצונים, יש ימנים, יש שמאלנים. החרדים, כולם אותו דבר. נכון? מכירים את העמדה? עכשיו, מה הדבר הזה אומר? מה הוא אומר? הוא אומר... מה זה? הם גם נראים אותו דבר. זה שהם נראים זה ברור, והם לובשים אותו דבר, והם חושבים אותו דבר, והכל אותו דבר. עכשיו, מה הדבר הזה אומר? הוא אומר שהמוח שלנו מוביל אותנו באופן אוטומטי לעשות את הדבר שכולנו יודעים, ובשביל זה לא צריך להיות פסיכולוג חברתי, שהוא הצעד הראשון אל עבר גזענות, וזה הכללה של קבוצת החוץ, כי אנחנו חושבים, כשאנחנו מסתכלים על קבוצה אחרת, באופן אוטומטי אנחנו חושבים שהיא הרבה יותר הומוגנית ממה שהיא באמת, כי הם נראים לנו אותו דבר, כי אנחנו חושבים שהם חושבים אותו דבר, וכי אנחנו חושבים שאין גוונים ביניהם. וזאת הטעיה שאנחנו יודעים שפועלת בכל סיטואציה, והיא לוקחת אותנו צעד מאוד גדול אל עבר גזענות. עכשיו אני אוסיף עוד אחת כזאת, אני מזכיר לכם, יש 15... רגע, סליחה. אמרת, יפי, אמרת שזו הטעיה בעצם בסיסית של בן אדם, ורציתי לשאול אם זה משהו שמתפתח במהלך החיים. קצת מחקרים שהם רוצים לבדוק את זה עם ילדים, ומספר עדויות שאומרים שאצל ילדים זה מגיב אחרת. אוקיי. אז בואי נגיד שני דברים. אחד, אנחנו כן יודעים לדבר על העובדה שילדים בגיל מאוד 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 מוקדם יודעים להבחין בין קבוצות. אנחנו כן יודעים לדבר על מצב שבו ילדים בגיל מאוד מוקדם, יודעים גם להגיד מה זה קבוצה טובה וקבוצה רעה. שזה דבר שהוא מאוד, הוא קשה לצפייה. מי שמכיר יש מחקרים כאלה, הם מחקרים קשים על העובדה שילד, לפני שהוא יודע לדבר, שואלים אותו מי יהיה הילד האלים, אז הוא יגיד, הילד השחור יהיה הילד האלים, והילד הלבן יהיה לא אלים. או בישראל יש מחקרים של טייכמן וברטל מתל אביב, שמראים שילדים יודעים להגיד, ילדים בגיל 2 יודעים להגיד, הם לא אומרים במילים, הם יודעים להגיד כאילו ערבי הוא רע. מי זה רע? ערבי הוא רע. הם לא יודעים להגיד שזה ערבי או יהודי, הם יודעים להגיד שזה רע. עכשיו, במידת החשיפה של הילד. זה שאלות. זאת אומרת, אני יכול להגיד לכם שמבחינתי, אני לא פסיכולוג התפתחותי, מבחינתי השאלה, האם אנשים נולדים עם זה, או האם זה תהליך של רכישה מאוד מוקדמת במהלך הילדות, היא שאלה, מבחינתי, היא שאלה פחות מעניינת. אבל זאת שאלה, אבל היא שאלה טובה. כל מה שאתה אומר על הקבוצות הוא רלוונטי גם לגברים ונשים, כי זו קבוצה שהם חיים ביחד, אבל הם נפרד, כאילו זו קבוצה קצת ייחודית. אפשר לדבר על זה בנפרד, אבל בגדול כן. במשפט. בגדול התשובה היא כן. אני רוצה לתת לכם עוד הטעיה אחת כזאת, כי אני חושב שזה מעניין, ואז אני מתקדם קדימה. הטעיה נוספת שבעיניי היא הטעיה דרמטית, בהקשר שלנו כבני אדם בכלל, ושוב אני מזכיר, זה דוגמאות, זה נגיעות, זה מה שנקרא הטעיית הייחוס הבסיסית, Fundamental Attribution Error. והטעיית הייחוס הבסיסית בעצם שואלת שאלה נורא פשוטה. כשמישהו עושה לי משהו רע, כשמישהו עשה משהו רע באופן כללי, למה הוא עשה את זה? הוא עשה את זה כי הסיטואציה מלחיצה, כי המצב שלו לא טוב, כי יש לו איזה קושי מצבי ספציפי, סיטואציה, או הוא עשה את זה כי ככה הוא, כי זה טבוע בו כבן אדם, כקבוצה וכו' וכו'. אנחנו יודעים, ויש על זה שוב מאות מחקרים על הנושא הזה, שבני אדם באופן אוטומטי נותנים ייחוס, נקרא לזה יתר פנימי, זאת אומרת מייחסים לאופי של האדם או של קבוצה, התנהגות שלילית של קבוצת חוץ, של מישהו אחר, של קבוצה אחרת,
ועושים את ההפך כשזה נוגע לקבוצה שלהם. עכשיו תנסו לחשוב כמה מה שאמרתי עכשיו הוא דרמטי. כשאדם מקבוצה אחרת יתנהג בצורה אלימה, מה שהמוח שלנו עושה באופן אוטומטי, הוא אומר, טוב, הוא עשה את זה, כי ככה הוא, כי כזה הוא. כי כזה הוא, ואני מזכיר לכם את ההטיה הקודמת של ההומוגניות, וכי כאלה הם, אוקיי? אבל כשאדם מהקבוצה שלנו עשה את אותו דבר, התנהג בצורה אלימה, אמר אמירה קשה, משהו כזה, מה שהמוח שלנו אומר לנו להגיד, מיד, הוא אומר לנו להגיד, עשב שוטה. איזה עשב שוטה, או הוא במצב נפשי לא כל כך טוב, או היה לחץ בבית, לחץ מאוד קשה בבית, או המצב הכלכלי שלו לא טוב, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, סליחה? הדברים רוצים עכשיו זה בטיעון חזק השבוע, אבל זה סיפור אחר. עכשיו, אני לא נכנס לזה לעומק, כי אנחנו לא בקורס על הטיות פסיכולוגיות, אבל תנסו לחשוב מה הדבר הזה אומר. הוא אומר שחלק גדול מהטעויות האוטומטיות שהמוח שלנו עושה, כשהוא מסתכל על התנהגות של אנשים ומחליט איך להגיב אליה, הן טעויות שמובילות אותנו באופן כמעט אוטומטי לגזענות. כי אם אני מסתכל על פעולה שלילית של אדם אחר, מקבוצה אחרת, והמוח שלי אוטומטית אומר לי, טוב, הוא עשה את זה כי הוא ככה, ולא רק שהוא ככה, שזה הטיית הייחוס, אלא זה לא הוא ככה, זה כולם ככה, כי הם הרי אותו דבר, כי אני לא מבדיל ביניהם, כי כל הפרצופים שלהם נראים אותו דבר, והם חושבים אותו דבר. אז התגובה שלי, שתהיה ברוב המקרים תגובה, נקרא לה אלימה, מדירה, לא סובלנית, היא טבעית. היא כמעט הדבר, אני אגיד שוב, אני מזכיר לכם, אני לא אומר אמירה נורמטיבית, אני אומר אמירה של תיאור תהליך, היא כמעט הדבר ההגיוני לעשות, אם ככה אתה מאמין. מסכימים? מבינים? מקובל? רגע, יש לי רק שאלה. כן, רק איך קוראים לך? זה נראה כמו... איך קוראים לך? שלומית. שלומית, כן. התנהגות שהיא מאפיינת אולי את הקבוצה החזקה, הקבוצה הטובה ביותר, שהיא תתנהג בצורה כזאת. כי אני חושבת, בוא ניקח מקרה אמיתי, כן? שאדם לבן עושה משהו מסוים, איזשהו פשע מסוים, רצח את אשתו, לא מכלילים את כל הקבוצה, זאת אומרת, האדם השחור או האחרים, המוחלשים יותר, לא מחתימים את כל הקבוצה שהוא משתייך אליה, של אותו לבן פריבילג. ונראה לי, בתור משהו שאתה אומר, שזאת דפוס חשיבה שהוא טבעי, הוא לא עובד לדעתי באיזשהו צד. בצד חלש. בצד החלש, שהוא מוכתם דווקא בצורה גורפת, שאחד מהם עושה משהו שלי. זאת אומרת, תני לי לאתגר אותך לרגע, בסדר? זאת אומרת, כשמפכ"ל המשטרה אומר אמירה השבוע שנראית לקבוצה מוחלשת כאמירה גזענית, אוקיי? לא שואל כרגע אם זה נכון או לא. זאת אומרת, אין אנשים בקבוצה המוחלשת שבאופן אוטומטי, מה שהם עשו, הם אמרו לעצמם, אחד, הוא אמר את זה כי הוא גזען, אוקיי? שזה להגיד, זה ייחוס פנימי, זה להגיד, לא, זה לא הוא טעה בניסוח או זה, או אמרו, הוא גזען, ודבר שני להגיד, הוא גזען שמשקף איזה תפיסה יותר רחבה בתוך הקבוצה שלו, כי ככה הם פחות... לא חושבת? שזאת דוגמה טובה. אני לא חושבת שזאת דוגמה טובה, כי הוא פשוט אמר, פוליטיקלי קורקט או לא, בעצם זו הייתה הודעה לגבי איזושהי פרקטיקה שנהוגה במשטרה. כן, אבל... זאת לא דוגמה טובה, אבל אם תיקח דוגמה אחרת שמאשימים את האדם השחור, פשוט איזשהו אלים, אדם, גבר, בואו ניקח את אותה דוגמה, העניין הזה של רציחות של נשים. אם גבר אתיופי ירצח את אשתו, אז זה כולכם, אתם כולכם רוצחים, אתם כולכם אלימים, כולכם שיכורים, כולכם... זאת כן הכללה, מה שלא קורה בצד ההפוך. זה לא קורה. אז אני אענה לך תשובה מורכבת, כי אני חושב שיש לזה שני חלקים. אחד, אנחנו כן מוצאים הטיות כאלה מאוד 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 דומות מבחינת הקבוצה, מבחינת הדפוס שלהם, גם בקרב חברי קבוצות מוחלשות, אוקיי? זה לא מנגנון הגנה? שנייה, להגיד לך אם זה בדיוק באותה עוצמה, לא בדיוק באותה עוצמה וכו' וכו' וכו', אני לא יודע, אין לי דרך להגיד, לתת לזה תשובה אמפירית. אני כן אגיד, וזה סיפור שאני לא התכוונתי להיכנס אליו, אבל אפשר לדבר עליו בצורה אחרת, זה שכן יש בקרב חברי קבוצות חלשות או מוחלשות, גם מנגנון מקביל שפועל הפוך, שמדבר על מה שאנחנו קוראים לו הצדקת המערכת. ובעצם מציג כמעט גזענות כלפי הקבוצה שלהם, כדי להצדיק את המבנה ההיררכי הבעייתי של המערכת.
אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אני אשמח לדבר על זה בשלב של הדיון. זה דבר שנחקר בצורה מאוד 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 אינטנסיבית במערכת היחסים בין שחורים ללבנים בארצות הברית. בארצות הברית יש לא מעט מחקרים שמראים שהרבה מאוד שחורים מצדיקים את הגזענות של המערכת כלפי שחורים, כי זה מייצר להם איזושהי, אני אגיד את זה בצורה מאוד בסיסית ונדבר עליה אולי, נדבר על זה עוד אם תרצו בסוף. זה כן נותן לך איזשהו שקט להרגיש שיש איזה סדר במערכת, גם אם היא מאוד רעה כלפיך. והדבר הזה הוא מאוד לא פשוט. בואו נדבר עליו בסוף, אפשר? על זה? כן. שמי רוני, בהקשר למה שאמרת כרגע, מתחבר לי אחד לאחד תגובות של כמה קבוצות בחברה, בוא נאמר, בני עדות המזרח, באופן אוטומטי. לחפש את הבעיה בקהילה האתיופית, בהתנהגות או באמירה הבוטה של נכון גזענית או גזענית של המפכ"ל. אחד לאחד מתחבר לי כשאני שומע בכל מיני רשתות. אחד לאחד בכל מיני קבוצות דיון שהשתתפתי, שלא שמעתי לצערי הרב איש או אישה או אדם שיאמר ויאמר. הוא לא היה צריך לומר את הדברים האלה מלכתחילה, בין אם הם גזעניים, אמיתיים, לא אמיתיים. לא הצלחתי לשכנע אנשים שאמירת כזאת מכלילה וגורפת ומחכימה, לא אומרים גם אם היא נכונה וגם אם היא לא נכונה, וזה בהחלט מתחבר בהקשר לתקופה שנתת אחד לצערי הרב, אנשים מצדיקים מצב קלוקל של החברה כדי אולי להצדיק, או כדי אולי לא להתמודד או לא להתעמת עם המצב בחברה הישראלית. לפי דעתי, דברי המפכ"ל נותנים לנו הזדמנות להתמודד באמת לראשונה, או למדינת ישראל אפשרות להתמודד, כך שזה התחיל הרבה לפני בעקבות הוועדה שהוקמה למיגור תופעת הגזענות, אבל באמת הזדמנות אמיתית מאיש רם דרגה, מפכ"ל משטרה, להתמודד עם המציאות שאנשים חיים באיזשהו... בואו נשאיר את זה, זה דיון חשוב, בואו נשאיר אותו לסוף אם תרצו להעלות אותו. חשוב לי לתת את הבסיס, ואחר כך, כשנדבר זה יהיה על הבסיס של, לפחות מבחינתי, של ההבנה של התהליך. בסדר? עוד שאלות, לא לפתח את הדיון הזה. הרי יש אנשים, גם אם הם בודדים, לא משנה, 5% האלה שאמרת מהניסוי שכן חילקו 50-50, או לא משנה, אנשים שלא נוהגים ממקום גזעני, ולאו דווקא בהכרח זה מייצג את כל המשפחה שלהם או את כל התרבות שלהם. אי פעם חקרו את זה, כאילו, מה מיוחד באנשים האלה? מה דפוק בהם? לאו דווקא את הדפק, ולמה הם לא עוברים את ההטיות האלה, הם לא אוכלים כל היום. אני אחר, אני אחר. אז קודם כל יש לא מעט עבודה כזאת. אני אגיד רק בהקשר של הסיפור של ההטיות שדיברתי עליו כרגע, כי אני חושב שזה חשוב. זה לא יהיה נכון להגיד שהם לא עוברים את ההטיות האלה. הם עוברים את ההטיות האלה, הם מודעים להם והם מתקנים. זה הבדל משמעותי. זאת אומרת, יש דרך שבה המוח או ההתנהגות החברתית שלנו פועלת, ויש דרך לבסט אותה, לעשות לה רגולציה, לשנות, לנסות לפעול אל מול הדבר הזה, וזה מחזיר אותי למה שאמרתי בהתחלה. יש את התהליך שנקרא לו הדיפולט, ניתן לדברים להתגלגל כמו שהם מתגלגלים, ויש אחר כך לשים עליהם בלמים, או לשים עליהם מעצורים או חסמים. המוח שלנו יגרום לנו תמיד להגיד, גם אני, שאני מקווה, שאני נגיד, רוצה להאמין, שאני פחות גזען מהאדם הממוצע וכו' וכו'. ההטיה של הומוגניות קבוצת החוץ היא הטיה שגם אני עושה אותה. גם אני יותר קל לי להבדיל בין יהודים מאשר להבדיל בין ערבים, או להבדיל בין חילונים להבדיל בין חרדים. אבל אני מקווה, לא בטוח, שברוב המקרים אני יודע להגיד לעצמי את זה. תקשיב, אתה מפשל פה, משהו פה לא, אתה צריך לדעת שהמוח שלך מטעה אותך פה, הוא לוקח אותך למקום לא טוב. וכשאני נכנס לכיתה ויש בה חרדים, אז אני צריך להתאמץ כדי להגיד לעצמי, לא, הם לא אותו דבר. ואתה תנסה, ואתה תתאמץ ואתה תזהה את ההבדלים, ואל תיתן לעצמך לחשוב שכולם חושבים אותו דבר, ותהיה ער לגוונים ותעשה, אבל המוח ברמה הבסיסית שלו
לוקח אותי למקום הזה. תנו לי עוד, דרור, תן לי עוד, לא, תנו לי עוד, אני ער גם לזמן שלנו, ורוצה להשאיר לנו זמן גם לדבר ספציפית על גזענות כלפי יוצאי אתיופיה, וגם שיהיה לנו זמן לדיון, אז אני עושה פרצוף קשוח לחצי דקה ולא לוקח שאלות, בסדר? שני דברים מאוד מהירים רק כדי לסכם את הדיון הזה על למה בעיניי הדיפולט הוא דיפולט גזעני. כל מה שאמרתי עד עכשיו, ואני חושב שזה, מה שאני אגיד עכשיו הוא מעניין, כל מה שאמרתי עד עכשיו הוא לפני שנכנסנו לקונטקסט. תנסו לחשוב עליו. כשאני מדבר על היחסים בין קבוצות, על העדפה של קבוצת פנים כדי לשפר את התפיסה שלי, על הטיות כאלה של הומוגניות, של ייחוס, של כל הדברים האלה, זה עוד לפני שבכלל לקחתי שתי קבוצות ושמתי אותם לחיות ביחד בצורה אמיתית, ויש להם מאבק אמיתי על משאבים ומאבק על כוח פוליטי, והשאלה מי שולט פה ומי לא שולט פה, והשאלה מי מייצג את הישראלי או את המדינה או מצליח להשפיע על הדבר הזה. זאת אומרת, קחו את כל ההטיות הבסיסיות שדיברתי עליהן עד עכשיו ותכניסו אותם לתוך הקשר שהוא הקשר שיש בו תחרות ושיש בו איום על משאבים בין שתי קבוצות, וכמעט בכל מקום, שיר שאלת קודם על מגדר, כמעט בכל מקום, קחו גברים ונשים, יש פה תחרות על משאבים. יש פה תחרות מאוד משמעותית על מי יש לו את הכוח, מי יש לו פחות כוח, מי עושה מה שהוא רוצה ומי שלא עושה מה שהוא רוצה, מי מחליט ומי לא מחליט. יש פה תחרות מאוד משמעותית על משאבים. אז קחו את כל ההטיות שדיברתי עליהן קודם, ותכניסו אותם לתוך הקשר שבו יש תחרות על משאבים. זה יכול להיות סימבולי, זה יכול להיות פוליטי, זה יכול להיות כלכלי. ותבינו למה גזענות היא כמעט באופן מוחלט הדיפולט. אוקיי? ודבר אחרון בהקשר הזה, והוא פחות פופולרי, אבל אני אגיד גם אותו כי אני חושב שזה חשוב. גזענות היא הדיפולט בחברות באופן כללי. גזענות היא הדיפולט הרבה יותר בחברות שחיות בתוך סכסוכים אלימים קשים לאורך הרבה מאוד שנים. חברות שחיות בסכסוכים אלימים וקשים לאורך הרבה שנים הן חברות גזעניות יותר, גם לא כלפי הקבוצה שאיתה אנחנו נמצאים בסכסוך. והדבר הזה נובע מכמה סיבות, אבל אם נגיד את זה בצורה הכי פשוטה, אני אתן אני אגיד את זה אתן שני אספקטים של זה בצורה מאוד קצרה. אחד, גזענות יותר רווחת בחברות שחיות בסכסוכים לאורך הרבה מאוד שנים, כי אין כזה דבר להיות סובלני ושוויוני כלפי קבוצה אחת ולא להיות סובלני ושוויוני כלפי קבוצה אחרת. אין כזה דבר להפחית גזענות כלפי קבוצה אחת ולהמשיך להיות גזען כלפי קבוצה אחרת. ואם לאורך שנים חברה מפתחת תפיסות גזעניות כלפי האויב שלה, ולפעמים צריך, אני אומר את זה כמעט אני אומר משהו שהוא לא נעים לשמוע, לפעמים צריך. לפעמים חברות שנמצאות בסכסוכים מאוד מאוד קשים ומרגישות שנמצאות תחת איום קיומי, לשנוא את האחר בהקשר הזה, נגיד יהודים ערבים, קתולים פרוטסטנטים בצפון אירלנד, לא משנה מה, זה כמעט הכרח. זה כמעט הכרח כי זה משרת את התהליך של ההישרדות שלך בתוך הסכסוך. אבל כשזה קורה, מאוד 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 קשה לפתח תהליכים של הפחתת גזענות כלפי קבוצות אחרות. כי בסוף זה מושתת על אותם ערכי יסוד, על אותם תפיסות יסוד, על אותם אמירות. אתה לא יכול להגיד, כל בני האדם שווים, קבוצות הן הטרוגניות ויש אנשים שונים בתוך כל קבוצה, וכו' וכו' וכו', אבל כשאני חושב על ערבים, אז כולם אותו דבר, והם לא כמו בני אדם אחרים, אין כזה דבר. ולכן, קבוצות שחיות בסכסוך לאורך הרבה מאוד שנים, הן יותר גזעניות גם כלפי קבוצות אחרות. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אנשים שחיים בסכסוכים לאורך שנים רבות, מפתחים, אנחנו קוראים לזה מיינדסט, קוראים מיינדסט תבנית חשיבה, נכון? תבנית חשיבה שהיא הרבה יותר דיכוטומית. היא תבנית חשיבה שהאפשרות לראות בתוכה מציאות מורכבת היא מאוד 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 מאתגרת. וכשאתה מפתח מיינדסט או תבנית חשיבה שהיא דיכוטומית, הרבה יותר קל להיות גזען. כי אין אמצע. יש או אנשים שהם שלי או איתי, או אנשים שהם נגדי והם מהקבוצה השנייה, ואז הדרך לגזענות היא כמעט צלולה. סגרתי עכשיו את הסיפור, היו פה 4 שלבים של לדבר על למה גזענות היא דיפולט, ולמה גזענות היא דיפולט אפילו יותר משמעותי בתוך חברות שחיות בסכסוכים ארוכים, בסכסוכים קשים.
סגרתי את החבילה הזאת, למישהו יש שאלות או הערות או מחשבות, רק על זה, רק על הדבר הזה, לא הגדרת גזענות. זה אחד. כן. התוספת למה שאתה חייב לי, אתה הגדרת מספר פעמים את הקבוצה שלי יחסית לכל השאר. נכון. לא, יחסית לקבוצת החוץ. קבוצת החוץ, להבנתי, זה כל מי שלא בקבוצה שלי, אפרופו תורת הקבוצות. אבל זה לא החלק המרכזי. כבני אדם, או חווה לצורך העניין, אנחנו משתייכים להמון קבוצות. זאת אומרת, אני בקבוצה כזו, בהיבט מסוים של הזהות שלי, אני בקבוצה אחרת, בהיבט אחר וכדומה. איך מי לא בקבוצה שלי, אם אני מנסה למצוא את קבוצת החוץ הזו? אני משתייך להמון קבוצות. זאת שאלה מעולה, ויש המון עבודה עם הנושא של זהויות בתוך העולם של גזענות והפחתת גזענות. אני אענה בצורה מאוד ברור שאני עושה פה עוול משמעות. התרגלנו. זה מצריך, התרגלנו. תחת החגורה. אני אגיד את זה מאוד בפשטנות. בפשטנות, לבני אדם יש מרכיבי זהות שונים, ואנחנו יודעים לדבר על העובדה שבכל סיטואציה מרכיב זהות אחר הוא דומיננט. כשאני נכנס לחדר פה, אז סביר להניח שצבע העור שלי כמרכיב זהות פתאום הופך ליותר מרכזי ממה שהוא היה לפני שעתיים. מי קובע? לפני שעתיים, הראש שלי. לפני שעתיים צבע העור שלי לא היה רלוונטי כמעט לחלוטין בזהות שלי. כשאני נכנס לחדר כזה, אז פתאום הדבר הזה, ברור לי שפה אני שונה, שפה אני יחסית חריג, ואז הזהות שלי נהיית יותר משמעותית בהקשר הזה. קבוצת החוץ שלך נקבעת על פי המרכיב של הזהות שהוא דומיננטי מבחינתך בנקודת זמן מסוימת. זאת אומרת, אם בנקודת זמן מסוימת השמאלנות שלי היא הזהות המרכזית שלי כרגע, קבוצת החוץ שלי כרגע תהיה ימנים, אוקיי? אם בנקודה אחרת העובדה שאני גבר היא הזהות המרכזית שלי, קבוצת החוץ שלי כרגע היא נשים. זה לא שאר העולם, זה נשים, כי אני כרגע גבר, אוקיי? לא קורה לי הרבה, אבל... אתה אמרת על ארבע, אבל משהו שהתעלמת גם שהוא נורא חזק בשיחה שלנו, כל זה היה. יהדות, כאילו כל מה שאנחנו בשיחים, יש עוד איזו קבוצה שהיא נורא משקפת לכולנו, אבל... יהדות זה זהות. לצורך העניין, זה זהות שהיא זהות דתית, וזה סוג מסוים ומיוחד של זהות, אבל בסוף זאת זהות. וכשאני דיברתי בהתחלה, אם תחזרי לרגע לנקודה הראשונה שלי, הנקודה הראשונה שלי בעצם דיברה על תהליכים של זהות. למה אני מזדהה עם קבוצה? למה הקבוצה שלי צריכה להיות יותר או פחות טובה מקבוצה אחרת? יהדות היא מרכיב תוכן לזהות שלי. אני לוקח עוד 2 שאלות ומתקדם, בסדר? 1, 2 ושכולם. כן. הנושא שאמרת לגבי קבוצה שנתנו לה, ואחרי זה פיתחת את זה מעבר לזה, שקבוצה שהיא מתחלקת באופן שוויוני, ככה כל הקבוצה שלה, ותחליש את הקבוצה הנגדית. יכול להיות גם מצב של קבוצה מסוימת, או אפילו כמה קבוצות, שלא רק יקחו לעצמם או יעדיפו את עצמם וגם חלק מהעדפה העצמית על חשבון אחרים, אלא גם מבין הקבוצות שהן לא הקבוצות שלהם, גם בהם הם יעשו איזושהי סלקציה והעדפה הבחנה בין קבוצות חוץ מסוים. אז נדבר על זה עוד שנייה, בסדר? כשנגיע ספציפית לקבוצה הזאת, כן. היי, אושרה. פרופסור יהודה שנהר אומר שבעצם כולנו גזענים באופן כזה או אחר, כדי לא לדבר על מי גזען יותר ומי גזען פחות. אני רק אשאל שאלה בהקשר של דווקא הדברים האחרונים שאמרת. האם אנשים באופן טבעי מנצלים את אותם סטריאוטיפים, מאפיינים, כאלו ואחרים, בכל נקודת זמן בהתאם לקבוצה שעימה הם נפגשים? והאם באמצעות זה הם משפיעים על הצד השני, על האופן שבו הוא רוצה או מעוניין לתפוס אותם, הוא תופס אותם בלי שם? תסבירי לי רק למה את מתכוונת כשאת אומרת מנצלים. אני לא בטוח שאני... אני אגיד, סליחה שאני אומרת, לא יודעת להפנות לכם. לי נוח במקום מסוים להיות מאוד אתיופית ובמקום אחר להיות מאוד לא אתיופית.
אבל זה לא גזענות. אבל זה לא גזענות. את אומרת, אני מנצלת מרכיבי זהות שונים שלי בסיטואציות שונות. רגע, אז אני אסביר את עצמי כדי שלא תפרש אותי, בסדר? לא בא לי שתיכנס לתסרוקת הזאת. אני אקרא לזה דווקא מהמקום הזה של... אני יכולה להתייחס בקהילה האתיופית כמאוד לבנה, ובקהילה הלא אתיופית לצורך העניין, בכל נקודות זמן אתיופית כזו או אחרת. אני בוחרת את הבמה לעשות בזה שימוש בנקודות זמן שאני בוחרת לעשות אותם. נוח לי, טוב לי, תקרא לזה מאפיינים, סטריאוטיפים, טיפוסים, יש דברים שאי אפשר למחוק ואין מה לעשות בהם באופן טבעי. האם בדרך שבה בן אדם בוחר לעשות שימוש בצורה כזו או אחרת, הוא משליך על האופן בו הצד השני תופס או רוצה לתפוס, ובהתאם לכך לקבע את ההתנהגות להמשך. נראה שהייתי ברורה. אני אגיד איך אני רואה את זה, בסדר? כי בסוף התשובה היא לא כן או לא. הטענה שלנו, או של הפסיכולוגיה החברתית, היא שבני אדם בוחרים בצורה מודעת או לא מודעת, להדגיש את ההדגשה של הזהויות שלהם בסיטואציות שונות, כדי לשרת צרכים שונים של סיטואציות שונות. אוקיי? העובדה שאת רוצה להרגיש יותר אתיופית או פחות אתיופית בתוך סיטואציה מסוימת, נועדה לשרת צרכים פסיכולוגיים וגם חברתיים שלך. אוקיי? וברור שלדבר הזה, אחרי שהבנו את החלק הראשון, לדבר הזה יש השפעה מאוד גדולה על הדרך שבה הדברים האלה גם נתפסים וגם משפיעים על הצד השני או על הקבוצה השני. אז זה לחלוטין תהליך, וגם צריך לקחת בחשבון שזה מעגל, זה לא נגמר שם. זאת אומרת, אם את עומדת מולי עכשיו ועומדת ומדגישה זהות מסוימת שלך, את גורמת לי, רוצה או לא רוצה, לבולטות מסוימת של הזהות הנגדית או החופפת שלי באותה סיטואציה. אז יש לזה השפעה מאוד גדולה. עצרתי פה, בסדר? אני עובר לחלק השני. בואו נגיד כמה מילים על גזענות כלפי יוצאי אתיופיה באופן ספציפי, אוקיי? בהקשר של החברה הישראלית. קחו אוויר, בסדר? קחו אוויר. אין גזענות. תמיד יש לך כאילו את ההתלבטות הזאת, אם אתה יודע שלפחות חלק מהדברים הם מרגיזים, להגיד אותו בהתחלה, להמשיך אחר כך, בואו נגיד אותו בהתחלה. אחד, ברמה מאוד, נגיד כמותית, אוקיי? הגזענות בתוך החברה הישראלית כלפי יוצאי אתיופיה היא לא השכיחה ביותר, היא לא החזקה ביותר, והיא... טוב, יש לך את הערבים. מה זה? יש לך את הערבים. אבל לא רק הערבים. אבל לא רק הערבים. בואו אתן לכם דוגמה אחרת. אתן לכם דוגמה אחרת, שתבינו על מה אני מדבר. כשחלק גדול מהמחקר על גזענות, חלק גדול מהמחקר על גזענות, או גזענות ואחיותיה, חוסר סובלנות, אפליה וכו' וכו' וכו', מה שהוא עושה, הוא מבקש מאנשים לבחור קודם כל את הקבוצה שהם הכי פחות אוהבים, ואז בודק את הגזענות כלפיה, אוקיי? כי אחרת זה לא חוכמה. אם נשאל את כולם, למשל, על גזענות כלפי ערבים, אז יצא לנו תמיד ששמאלנים הם פחות גזענים מימנים, נכון? אבל זה לא נכון. שמאלנים הם מאוד גזענים כלפי אחרים, אוקיי? וימנים, ולכן הדרך הנכונה למדוד גזענות היא לשאול אנשים קודם כל על הקבוצה שהם הכי פחות נקרא לה מחבבים, או היא הכי רחוקה מהם, או היא הכי פחות קרובה אליהם, או יש כל מיני דרכים שאנחנו עושים את זה בהם, ואז הגזענות נמדדת כלפי הקבוצה הזאת. יוצאי אתיופיה בהקשר הזה לא נבחרים, כמעט בכלל, כקבוצה שהיא היעד לגזענות של כמעט אף אחד בתוך החברה הישראלית. מעט מאוד. זה לא אומר שאין גזענות, שנייה אני אגיד את זה, אבל צריך להגיד את הדבר הזה. זאת אומרת, רגע, תנו לי, בסדר, צפיתי את זה, הכל בסדר, תנו לי דקה. זה לא אומר שזה לא קיים, זה אומר שזה אחר. אני חושב שצריך להבין, אוקיי? אז בואו ננסה להבין גם למה זה קורה, גם את האספקטים האחרים שהם אספקטים ייחודיים בהקשר הזה. אז אחד, צריך להגיד, אנחנו בעולם של חקר הגזענות, והדבר הזה התפתח בעיקר בארצות הברית, יודעים להבחין בצורה מאוד ברורה בין גזענות אקספליסיטית, קראו נגיד זה הכי פשוט, בין גזענות שהיא על השולחן לגזענות שהיא מתחת לשולחן, אוקיי?
מה הייתה ההתפתחות שהביאה לדבר הזה? בארצות הברית, בגלל השינויים הנורמטיביים שהתרחשו תקראו לזה 4-5 עשורים האחרונים, בהקשר של האינטראקציה, המערכת היחסים בין שחורים ללבנים, היו שואלים לפני 40-50 שנה לגבי גזענות כלפי שחורים, היו שואלים לבנים, ולבנים היו אומרים באופן מגוונת, לא מתמקדים בגזענות אחת, אבל צריך להגיד שיש הבדל. גזענות, לדוגמה, כלפי ערבים, בתוך החברה היהודית בישראל, בחלקים נרחבים של החברה היהודית, היא גזענות אקספליסיטית. מותר להגיד את זה על השולחן. אוקיי? מותר להגיד דברים על השולחן. הגזענות כלפי יוצאי אתיופיה בישראל ברובה. יש איים קטנים מאוד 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 שיהיה על השולחן, ברובה היא גזענות אימפליסיטית. מה זה גזענות אימפליסיטית? זה גזענות של אנשים שיגידו לכם על השולחן, מה פתאום, הם חלק מאיתנו, הם משלנו, אנחנו מאוד אוהבים אותם אפילו, יש את האוכל שלהם, הם נכבדים, הם חברים, כל מיני דברים. אבל כשאנחנו מודדים את הדברים, כשאנחנו מודדים את הדברים בפרמטרים אחרים, אנחנו מוצאים גזענות מאוד רחבה. אבל היא גזענות אימפליסיטית. לדבר הזה יש משמעות. יש לו משמעות כי הוא מייצר סיטואציה מורכבת. הוא מייצר סיטואציה שבה ההתמודדות עם גזענות בהקשר הזה, בחלק גדול מהמקרים, ותקשיבו יותר ממה שאני אומר עכשיו כי זו אמירה מאתגרת ברמת התמודדות, היא התמודדות עם אנשים שלא מגדירים את עצמם, אף אחד לא מגדיר את עצמו כגזעני, אבל הם לא מגדירים את עצמם גם כשונאי הקבוצה השנייה. חלקם הגדול יגידו שהם אפילו לטובת הקבוצה השנייה. עכשיו השאלה מה יותר מורכב היא שאלה מעניינת. זאת אומרת, האם יותר קל להתמודד עם, לא יודע מה, חברי ארגון להבה, שאומרים על השולחן, אנחנו שונאים ערבים, אוקיי? אם הדבר הזה היה נרחב, זאת גזענות אקספליסיטית. אל מול אנשים שאומרים את הדברים בצורה יותר מורכבת, יותר מכובסת, ויותר חשוב מזה, ותקשיבו טוב למה שאני אומר עכשיו, כי אני חושב שזה דרמטי, הם באמת, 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 ואני יכול לחזור על זה עוד, לא תופסים את עצמם כגזענים. וצריך להבין את זה. צריך להבין את זה. זה הבדל מאוד משמעותי. גם להבה לא תופסים את עצמם כגזענים. כן, נכון. לא נכון. לא נכון שם. לא נכון. יש אנשים, הם לא יגידו גזענים, כי המילה גזענות, למילה גזענות יש קונוטציה לא טובה, בטח פה וכו' וכו'. אבל יש לא מעט אנשים בישראל, אני אומר לכם, אני עושה מחקר כזה כל שבוע. בסדר? יש לא מעט אנשים בישראל שבאופן ברור ומודע, בשאלון, יגידו, אני שונא ערבים. שונא ערבים. או חושב שהם נחותים, או מפחד מהם, וכו' וכו' וכו'. הם יגידו את זה על השולחן. זה אקספליסיטי. יש מעט מאוד, עד כמעט בכלל לא, אנשים בישראל שיגידו, אני שונא יוצאי אתיופיה. אין כזה דבר. או כמעט אין כזה דבר. כל מה שאני אומר, שנייה חברים, שנייה. כל מה שאני אומר, זה שזאת... צריך להחליף את השאלות, זה לא שנאה. שנייה. כל מה שאני אומר, זה שזאת התמודדות אחרת. אני לא אומר שזה פחות גזעני, אני אומר שזאת התמודדות אחרת וצריך להבין אותה. זה משמעותי. כשבן אדם תופס את עצמו כמשהו אחד, ואתם או אנחנו מנסים להתמודד איתו ולהגיד לו, תקשיב, אתה לא מה שאתה חושב שאתה, יש בזה קושי מאוד גדול. וזה לא שאני מנסה לעורר פה אמפתיה ורחמים כלפי אנשים שהם גזעניים, אבל צריך להבין שזאת התמודדות אחרת. זאת נקודה ראשונה, וצריך לקחת אותה. אתה יכול להסכים איתי שכל בחברה הישראלית, המשפט הזה של אני לא אוהב אתיופים, לא אומרים אותו. זה מה שאני אמרתי. את אומרת את אותו דבר שאני אומר. אפשר שאלה? לא, אנחנו מסכימים. אני רק אומר, אבל זה לא רק... אבל אני אומר לך משהו יותר מורכב מזה. זה לא רק שלא אומרים אותו, איך קוראים לך? אז זה לא רק שלא אומרים אותו, רוב האנשים גם לא חושבים אותו לגבי עצמם. האנשים האלה, בואו ניקח את זה למקום אחר. מבחינתי, לא יודע, אנחנו עוסקים בלא מעט בהקשר של שילוב קבוצות מיעוט בתעסוקה. סתם דוגמא, בסדר? אני נתקע לא מעט במנהלים שיגידו, אני הבן אדם הכי לא גזען בעולם.
ואני מאמין בשוויון מלא, ואני זה ואני זה ואני זה, אבל אני ניסיתי, ואני מחפש קורות חיים, של לא משנה, כרגע ערבים, דברי על מי שאת רוצה. אין אנשים מתאימים בקבוצה הזאת כדי להיות, לא יודע, מנהלים בדרג ביניים, אין כאלה, הם לא יכולים להיות. עכשיו, בשפה שלי, זאת גזענות סמויה. זאת גזענות סמויה כי היא עומדת בכל הפרמטרים שלי לגזענות. זאת הכללה על קבוצה שלמה שמדברת על הנמכה משמעותית של הקבוצה הזאת ברמת היכולות שלה, האופי שלה וכו' וכו' וכו', עם השלכות מוטיבציוניות והתנהגותיות של המנהל הזה, שבעצם אומר בצורה כזאת או אחרת, הוא אומר לאנשים שלו, אין לכם מה לחפש. זה לא יקרה, לא יהיו אנשים מהקבוצה. מבחינתי זאת גזענות סמויה. דברי עם המנהל הזה, הוא יגיד לך, אני הבן אדם הכי פחות גזען בעולם. את לא מבינה, הבת שלי פעם ראתה ערבי ברחוב כשהיא עברה בזה, הוא ממש, אבל כן צריך להבין שזאת התמודדות אחרת. זאת התמודדות אחרת עם גזענות אקספליסיטית וגזענות אימפליסיטית, הם שתי צורות שונות של דפוס חשיבה, רגש, עמדה, שיכולים להוביל בסוף להתנהגות מאוד דומה של האדם, אבל זה תהליך אחר וצריך להתייחס אליו כתהליך אחר. הוא תהליך אחר. שנייה, תנו לי עוד 3 דקות ואז אני אפתח את זה לשיחה יותר רחבה. נקודה שנייה, וגם אותה צריך להבין, ושוב, אני יודע שאני לא מדבר פוליטיקלי קורקט, אבל אני אגיד את זה. גזענות כלפי יוצאי אתיופיה בישראל היא גזענות אמביוולנטית. למה אמביוולנטית? כי גם האנשים הגזענים יגידו לכם לא מעט דברים טובים. כמו שאמרתי קודם, זה נשמע מצחיק, אבל הם חמים, הם נחמדים, הם מנומסים, נכון? אומרים המון, מנומסים זה כאילו... אבל בתפיסה של האנשים, זאת גזענות אמביוולנטית. תנסו לבקש מהאנשים האלה לתאר בתכונות את הערבים או את החרדים. הם לא ידעו להגיד דברים טובים, אין דברים טובים, הכל רע. גזענות אמביוולנטית, א', צריך להבין אותה, וב', היא אתגר. היא אתגר אחר. כשבן אדם אומר לך, כל הערבים רעים, וההשתמעות של זה, היא צריך לסלק אותם או להרוג אותם או לא משנה מה, הוא אומר משהו אחר לגמרי מלהגיד ממה שאנשים אומרים על יוצאי אתיופיה בישראל. הם אומרים דברים אחרים. זה אמביוולנטי, זה מורכב. אני רוצה עוד 3 דקות ואז אני פותח את זה ממש לשאלה. כן. השאלה לגבי גזענות אמביוולנטית. נתקלתי בזה המון, אבל הבנתי שבעצם זה נובע הרבה פעמים כחלק מהשוואה כקבוצה אחרת. למה? קבוצת העולים. זה לא היה קבוצת האתיופים, שזה הגדרה שהיא בקשר לעדה עצמה, זה קשור לזה שהיו עולים מרוקאים, עולים רוסים ועולים אתיופים. מהגרים, בדיוק. ושם נורא אמביוולנטיות, לא בעצם העובדה שהם אתיופים, בגלל ההשוואה של קבוצות שונות, להגדרה עצמה. זה נכון. אני חושב שיש פה 2 דברים, שוב, אני לא אכנס אליהם לעומק, התרגלנו, אבל אני אגיד את זה כן. אני חושב שיש פה 2 דברים. אחד, נכון, זאת השוואה בין קבוצות, אנחנו קוראים לזה קבוצות חוץ שונות, שזה אלמנט אחד. והדבר השני, שממנו נובעת האמביוולנטיות הזאת, הוא שזאת גזענות כלפי קבוצה של אנשים שהם משלנו. הם משלנו. זאת אומרת, גם בתפיסה של אנשים שמציגים גזענות אימפליסיטית גבוהה כלפי יוצאי אתיופיה, הם אומרים, אבל הם משלנו. אוקיי? והדבר הזה הוא משמעותי מאוד. זאת אומרת, פליטים אפשר לסלק מפה, נכון? זאת אומרת, זאת לא אמירה נורמטיבית, אבל באופן, בתפיסה של רוב הישראלים, הם לא משלנו, הם לא חלק מהקבוצה, מהזהות הכי דומיננטית שלנו. ערבים הם בטח לא משלנו. אוקיי? יוצאי אתיופיה הם משלנו. ולכן... אבל לכן אני צריך להציג איזו תפיסה יותר אמביוולנטית. אני לא יכול להגיד רק את הדברים... אני לא יכול להגיד הם רק לא מתאימים לעבודה כמנהלים, והם רק לא זה, והם רק לא זה. אני חייב לייצר משהו שהוא קצת יותר אמביוולנטי לאנשים שם בקבוצה שלי. תנו לי עוד 4 משפטים לסיים את החלק הזה, ואז נפתח את זה לשאלות באופן בכלל. עוד 2 דברים או 3 דברים שאני חושב שהם חשובים, או מאוד חשוב להגיד אותם. כשאנחנו מדברים על גזענות באופן כללי, או על סטריאוטיפיזציה שמובילה לגזענות, אנחנו בדרך כלל מדברים על 2 צירים, אוקיי?
תנסו לחשוב על קבוצות באופן כללי שאנחנו גזענים כלפם, או מפלים אותם. זה בדרך כלל שני צירים. ציר אחד הוא הציר של היכולת, אוקיי? יכולת גבוהה, יכולת נמוכה. הרבה שנים כשדיברו על ערבים בהקשר הישראלי, דיברו על פרימיטיבים, עם יכולות אינטלקטואליות נמוכות וכו' וכו' וכו'. מה זה? הפרימיטיבים שבנו את כל המדינה. זה ציר היכולת, אנחנו קוראים לזה קומפטנס, אוקיי? זה ציר אחד של גזענות. והציר השני הוא הציר של מה שנקרא החמימות, הוורמף, אוקיי? ואם הייתי, אני לא אעלי פה שקפים, אבל אם הייתי מסרטט את שני הצירים האלה, יכולת גבוהה, יכולת נמוכה, חמימות גבוהה, חמימות, נחמדות, חיבה, תקראו לזה ככה, גבוהה ונמוכה, יש 4 סוגים של גזענות. לפעמים אנחנו גזענים כלפי, נסו לחשוב, בואו ניקח מקום זה, מה זה אנטישמיות? אנטישמיות במידה רבה, הרבה שנים, הייתה, תקראו לה גזענות, של קבוצה שאנחנו תופסים אותה, או הם תופסים אותה, כקבוצה עם יכולות גבוהות, איום. וחמימות נמוכה, או חיבה נמוכה, אוקיי? זאת אומרת, יש גם דבר כזה. מה זאת אומרת חיבה? חיבה כאילו, שקבוצה מפגינה? אנחנו מדברים על חום, איך אני מרגיש כלפיהם, בתחושה המאוד... הגזענות כלפי יוצאי אתיופיה בישראל, שהיא גזענות מאוד מובחנת בהקשר הזה. זה גזענות של תפיסה של יכולת נמוכה ונחמדות או חמימות גבוהה. אוקיי? לא מהווים איום. וורמף גבוה, קומפטנס נמוך. איום. אוקיי? אין איום. אין איום. להבדיל ברמה, אנשים הם לא, הגזענות כלפי יוצאי אתיופיה למשל, לא נובעת מאיום על זה שהם תופסים את מקומות העבודה של עורכי דין ורופאים. אוקיי? מה זה? לא, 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 אבל אני מדבר בסטריאוטיפ, צריך להבין. בסטריאוטיפ, חברים, אני מרגיש שאני יודע שאנחנו... לא, בוא נעשה ככה. אם אתה לא מוגבל בזמן, אז אנחנו יכולים להעריך מישהו. אוקיי. חשוב לי לתת את ה... אני חושב שיש דברים שאתם יכולים לעשות, שאפשר לעשות כשאני פה, ויש דברים שאתם יכולים לעשות גם במפגש אחר שאני רוצה כן לתת את הבסיס, שאיתו אני חושב שאתם תוכלו לעבוד, או לחשוב, או לדבר, או לדון, או כל מה שצריך. אז זאת גזענות מסוג מאוד מסוים. זאת גזענות שהיא מונעת על ידי תפיסה של יכולת נמוכה וחמימות גבוהה. מה זה חמימות? חמימות גבוהה זה אומר שזה לא שלא מחבבים יוצאי אתיופיה. אבל זה יכולת נמוכה שלהם, חמימות זה מה אני מרגיש כלפיהם. לגמרי, כן, לגמרי. הדבר הזה אומר, זה דבר... ושוב אני אגיד דבר לא מאוד נעים, שוב אני אגיד דבר לא מאוד נעים לשמוע, צריך לשים אותו על השולחן. זה אומר שכשאנחנו חושבים על הרגשות שמעורבים בתוך הדבר הזה, אז למשל, חלק גדול מהרגשות שמעורבים בגזענות כלפי קבוצות אחרות, זה למשל פחד. כי פחד הוא רגש של תחרות. וזה רגש שכשאנחנו מדברים על קומפטנס, על קבוצה שמאיימת עליי ברמת יכולות, אז פחד הוא רגש מאוד דומיננטי. בהקשר של יוצאי אתיופיה, הרגש הדומיננטי שקשור לגזענות הוא בוז. הוא בוז. הוא המחשבה של אנחנו יותר טובים מהם. אנחנו יותר טובים ברמת היכולות, אנחנו יותר טובים, זה סיפור אחר לגמרי מבחינת המאפיינים של הגזענות. ונקודה אחרונה, שוב, אם תרצו לדבר על כל אחת מהן בזמן של שאלות וכו', ונקודה אחרונה שהיא משמעותית, ובעצם לא שמתי אותה כמו שהיא על השולחן עד עכשיו, סיפור הצבע. זאת אומרת, כשאנחנו משווים בין, נקרא לזה, גזענויות שונות, שקיימות בתוך החברה הישראלית, לנושא של הצבע יש משמעות מאוד מאוד גדולה, ואני אגיד שני היבטים של זה, למרות שיכולתי לדבר על זה 3 שעות עכשיו. היבט אחד הדברים שמשמרים גזענות בצורה מאוד מאוד חזקה לאורך זמן, הוא התחושה, נגיד את זה אחרת, הוא השאלה של מה שאנחנו קוראים לה החדירות. כמה יכול להיות מעבר בין קבוצות, אוקיי? כשאנחנו חושבים, נגיד, על אשכנזים מזרחים, ואנשים אומרים היום, תראו, יש אנשים שמסתובבים פה, ואני לא יודע אפילו לתייג אותם לקבוצה. כי המעבר בין הקבוצות הוא כאילו מאוד, הוא לאורך השנים נהיה מעבר מאוד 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 פשוט. כשהמעבר בין קבוצות הוא מאוד פשוט, בתפיסה של אנשים, לא במציאות, אלא בתפיסה שלהם בראש,
אז הגזענות, היכולת למתן גזענות לאורך זמן היא יותר גבוהה. כשיש אלמנט חזותי כל כך ברור שמבחין בין קבוצות, המעבר בין הקבוצות נתפס כפחות אפשרי. עכשיו תגידו לי, זה ברור שזה קורה, וזה ברור שזה אפשרי, וזה ברור שיש בני זוג ונישואים וילדים וכו' וכו' וכו', זה קורה. אבל בתפיסה של בני האדם, יש פה שתי קבוצות שהן מאוד מובחנות. אני לא צריך לנסות לנחש מי שייך למי, נכון? בתוך סיטואציה שאני רואה שני בני אדם. ולדבר הזה יש כוח מאוד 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 חזק. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, וגם אותה צריך להגיד, חלק מאוד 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 דומיננטי בהיבט של התפתחות של גזענות ושל שימור של גזענות, זה מה שנקרא דה-הומניזציה. דה-הומניזציה זה האופן שבו אנחנו מוציאים קבוצה של אנשים ממה שאנחנו מגדירים אותה כהמין האנושי, החברה האנושית, איך שלא תגדירו את זה. תנסו לחשוב, כשילד נולד במדינת ישראל לאורך הרבה מאוד שנים, והוא רואה בן אדם, אומרים לו זה בן אדם, זה אישה, זה גבר, מבחינתו בן אדם נראה בצורה מסוימת, עם צבע מסוים, יש לזה פורמט אחד, נכון? בדרך. בדרך. אני מדבר על באופן היותר שכיח, היותר נפוץ. הדבר הזה מייצר מצב שבו לעשות דה-הומניזציה לקבוצה שלא נראית כמו הפורמט הזה שאני תוכנתי לחשוב לגביו, שהוא הפורמט של הבן אדם, הרבה הרבה יותר קל. הרבה יותר קל במוח האנושי. והדבר הזה מייצר קושי מאוד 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 גדול לעמוד מול הדבר הזה. ובשני המובנים האלה, לנושא הצבע, יש כוח מאוד מאוד חזק, שגם מוביל להתפתחות יותר פשוטה של גזענות, וגם מוביל לקושי יותר גדול לנסות לשנות ולהילחם בדבר הזה. אני אעצור פה, יש יכול לדבר עוד זה, אבל אני אעצור פה. חייב הגדרה. מה? חייב הגדרה. אני לא סתם בורח מהגדרה. אני אגיד לך למה אני בורח מהגדרה. אני בורח מהגדרה כי אני, אתה יודע, בסוף אני איש אקדמיה, הגדרות זה כאילו, אתה יודע, זה המגרש שלי, זה הכי קל. אבל ההגדרה מובילה אותי, היא בדרך כלל מובילה לדיון על ההגדרה. ואנחנו יכולים לדבר פה עכשיו שעתיים על מה זאת גזענות, אוקיי? ובעיניי זה לא הסיפור החשוב. זה דיון בפני עצמו, אפשר לדבר עליו בגדול, בגדול, בגדול. אם תלך לפסיכולוגיה חברתית, גזענות היא בעצם תפיסה, רגש ומוטיבציה שלילית כלפי אדם שנובעת משיוכו לחברה או לקבוצה מסוימת והכללה משמעותית כלפי הקבוצה הזאת. אוקיי? כמה זה חשוב מה שאמרתי עכשיו? בעיניי כמעט ולא. עכשיו אפשר להיכנס לשאלה האם גזענות היא פעולה גזענית או משהו שיש לי בראש ואני לא מפעיל אותו או לא מוציא אותו, האם זה גזענות? שאלה טובה. האם גזענות היא רק גזע? זאת אומרת, במקומות האלה, או אם יכול להיות שאני אדבר על גזענות של, לא יודע מה, שמאלנים כלפי ימנים וימנים כלפי שמאלנים? שאלה טובה. יש פה המון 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 דברים שאני יכול להכניס לתוך הסיפור הזה. לא, אתה ראית, לא התעלמתי מאף שאלה אחרת חוץ מהשאלה הזאת, כי זה נראה לי פחות דרמטי. זאת כן שאלה מעניינת, למשל, בעיניי, הסיפור של ההתנהגות מול המחשבה. זאת אומרת, האם אם אני אגיד לכם שלבני אדם בראש יש תפיסות גזעניות מסוימות, אבל הם עושים עבודה על עצמם, ודואגים שהדבר הזה לא יצא, או אם אני לוקח מה שאמרת קודם שיהודה שנהב אומר, כולנו גזענים. למה הוא מתכוון? הוא מתכוון, בראש שלנו כולנו גזענים. או אם נתרגם את זה לשפה אחרת, הוא אומר, בראש שלנו כולנו מבחינים בין קבוצות, מעדיפים את הקבוצה שלנו, נכון? והיינו עושים מה שאפשר כדי שהקבוצה שלנו תהיה, בהיררכיה החברתית, תהיה מעל הקבוצות האחרות. אוקיי? האם זאת גזענות? שאלה טובה. כאילו, האם הייתי רוצה לבזבז שעתיים על לענות על השאלה הזאת? התשובה היא לא. כן. לפני שאני אגיד את מה שיש לי להגיד, שאלה. אתה אמרת קודם שיוצאי אתיופיה סובלים הכי פחות מגזענות? אוקיי. או ש... לא אמרתי את זה. דבריי יוצאו מהקשרה. לא אמרתי, לא התייחסתי בכלל, זאת נקודה קריטית. רגע, בואו נשים אותה, בואו נגיד אותה.
וזאת שאלה, זה נושא להרצאה, בפני עצמו. זאת אומרת, השאלה של הקבוצה, תקרא לה הסובלת, הקורבן של הגזענות. לא אמרתי מילה על איזה קבוצה סובלת הכי הרבה, ברמה, נקרא לה הסובייקטיבית, מאמירות והתנהגות גזענית בתוך החברה. אמרתי, מהפרספקטיבה של החברה, נקרא לה הכללית, או קבוצת הרוב, כלפי מי מופנית רוב הגזענות, או באיזו עוצמה יש גזענות כלפי קבוצות שונות, ופה כן אמרתי אמירה יחסית. אז טוב שאתה אומר את זה, כי אני רוצה להציג לך נתונים. דיברת קודם על נתונים. לא שומעים. אני אומר, דיברת קודם שזה הנתון, ועל פי הנתונים שיש היום, ברמה של שאלות, אני מדבר על סקר מעסיקים שנעשה על ידי נציבות שוויון הזדמנות בעבודה, רק 5.6% מהציבור מוכן להעסיק יוצאי אתיופיה, כאשר ביחס לערבים כמעט 8%. זה אחד. דבר נוסף, ובתור תלמיד טוב של הקורס שלי, הוא בדיוק הסביר את זה, זה בדיוק מתחבר מה שאני אומר, אני מסכים איתך. אוקיי, בסדר, אם אתה מסכים איתי, אני אנסה פה, כי נוצר מצב, לפחות בהבנה שלי, שיש פה איזושהי הפחתה, או לפחות בעוצמות האפליה או הגזענות כלפי יוצאי אתיופיה ביחס לאוכלוסייה אחרת. ורציתי לשאול קודם, אבל אני אשלים את זה כי קבוצות ההשוואה שנעשו בסקרים האלה, למשל, אם אני רואה את זה בצורה יותר בולטת, מאוחר יותר גם בסקרים שנעשו על ידי הארגונים החברתיים, לצורך העניין ב-2014 שאלו את הציבור, כן, את הציבור, מי הקבוצה בעיניך שהיא יותר סובלת בגזענות, או היא קורבן, או הרי כל אחד שעונה הוא גם, הוא משקף את מה שהוא מאמין בו, או את מה שהוא מתנהג בו. אז אני יכול לומר לך שכ-80% אמרו יוצאי אתיופיה, והערבים במרכאות רק 68%. אוקיי, זה הציבור הישראלי. בשנה האחרונה, אנחנו אמורים לראות אולי איזושהי הפחתה בנתונים, 3 הקבוצות ההשוואה, או 3 הקבוצות שהיו במקומות הראשונים, זה היו קצת היפוך תפקידים, ערבים היו 77%, מבקשי מקלט, ערבים 79%, מבקשי מקלט 77%, ויוצאי אתיופיה 75%. זאת אומרת, הטיעון הזה כאילו החברה הישראלית מצד אחד, היא רואה בנו כחלק מהחברה, כן? אבל משקפת גם בביטוי. אני קצת מסתייג מהמונח הזה של גזענות סמויה, כי מה שאני רואה זה גזענות גלויה. גם כשמעסיק בא ואומר, אין לי, שאנחנו יודעים שאין דבר כזה אין לי, זו גזענות גלויה בעיניי. ואם אני מתייחס קצת להגדרה של הגזענות, אני מסתכל על זה גם בהגדרות הקיימות היום, אבל אני אלך להגדרה של אמנת האו"ם לביאור צורות הגזענות. כל מצב שבו יש הדרה של אוכלוסייה, על פי מאפיינים כאלה ואחרים, מהמרחב הציבורי, מהמשאבים הציבוריים, מהשליטה גם בקביעת מדיניות, אבל גם בחלוקת המשאבים, היא הגזענות. עכשיו, אנחנו לא מדברים על גזענות של יחסים בין אדם לחברו או חמימות כזו או אחרת. אנחנו מדברים על גזענות שמדירה קבוצה על בסיס מאפיינים חזותיים, כן? צבע עור. בעיקר בחצי שעה האחרונה. ניסיתי להגיד שכדי להתמודד עם גזענות כלפי קבוצה מסוימת, צריך להבין, זה לא, אתה יודע, למי יש יותר. זה השאלה של, יש לנו גזענות באה בצורות שונות ובסוגים שונים. בוא ניתן לך דוגמה. אני חושב שכשאני דיברתי על קומפטנס, על יכולת, כמה שמניע גזענות כלפי יוצאי אתיופיה, התרגום הכי ברור של זה, התרגום הקונקרטי הכי ברור של זה, הוא הסקר שאתה הבאת עכשיו. כששואלים מעסיקים, האם תרצה להעסיק חברי קבוצות מיעוט 1, 2, 3, 4, הקבוצה שהם יגידו שהם רוצים להעסיק אותה הכי פחות, סביר להניח, שהיא הקבוצה שהם רואים אותה, שהקומפטנס, שהם תופסים אותה כקבוצה עם היכולות הנמוכות. אם הייתי שואל אותך, למשל, האם שאלה כמו, את מי היית, חבות הקלטות, אני משפט מאוד לא פוליטיקלי קורקט, את מי היית רוצה להעלות על רכבות ולהעיף מפה? בסדר? זה גזענות? סופר גזענות. סופר גזענות בכל קנה מידה. יש לי תחושה שיוצאי אתיופיה יוצאים באחד מהמקומות האחרונים. ברגל. האחרונים. אבל שנייה. אבל שנייה ברצינות, תנסו לחשוב מה אני אומר. אני אומר
שזה ביטוי אחר, לגזענות מסוג אחר, שבה סביר להניח שאני יכול לחשוב על קבוצות אחרות שהיו מגיעות למקומות אחרים. אם הייתי שואל, למשל, האם היית מוכן, מה שאנחנו שואלים הרבה פעמים, מה שנקרא social distance או ריחוק חברתי, לגור בשכונה עם, אוקיי? היית מקבל עמדות מאוד שליליות כלפי יוצאי אתיופיה, לא במקומות הראשונים. לא, אנחנו עושים את זה פעם בכמה שבועות, אני מוכן לשלוח לך נתונים, לא במקומות הראשונים. ערבים מנצחים באיפה ובלי תחרות, גם חרדים מנצחים את יוצאי... אבל כי זה, לא כי זה למי יש יותר, זה לא הסיפור. הסיפור הוא מאיזה צורה זה, מה מניע את זה. כי כשאנחנו מנסים לחשוב על איך נלחמים בזה, צריך להכיר גם במורכבות, וגם במהלך הפסיכולוגי שמוביל לכל דבר כזה. זאת אומרת, בואו ניקח את זה למקום אחר. זה לא יעזור, או זה לא יפחית גזענות כלפי יוצאי אתיופיה, אם נגרום לחברי, נקרא לזה קבוצת הרוב, לחבב אותם יותר. זה לא יעזור, כי זה לא הסיפור, כי זה לא שם. אז לא יודע מה, מפגשים והיכרות לא תוביל אותנו למקומות כאלה. אם אתה מבין שהסיפור הוא הקומפטנס, היכולת או התפיסה לגבי יכולת, פלוס דברים אחרים שאמרתי עכשיו, זאת צריכה להיות הנקודה שבה אנחנו גם מייצרים התערבות. אז זה לא זה יותר, זה פחות. וכשאני דיברתי על שרוב הישראלים לא בוחרים ביוצאי אתיופיה את הקבוצה הראשונה, דיברתי על זה כביטוי להבדל בין מה שאני קראתי גזענות אקספליסיטית לאימפליסיטית. המעסיקים שאתה דיברת עליהם עכשיו, שאומרים, אני לא אקח יוצאי אתיופיה לעבודה, על השולחן, לתפיסתם הסובייקטיבית, אני שוב אומר, לא כי אני מאמין בזה, לתפיסתם הסובייקטיבית הם לא שונאים או הם לא גזענים כלפי יוצאי אתיופיה. זה טיפול אחר באנשים, זה לא אותה טיפול, אני מתכוון ברמה של התערבות, זה טיפול אחר בהשוואה לבן אדם שאומר, אני שונא ערבים ואני רוצה שכולם יעופו מפה. זה סיפור אחר, זה דרך אחרת להתמודד. קוראים לי גדי. קודם כל הכבוד לפורום חשיבה על המפגש, לפני שאני מדבר. כולם שומעים? אני אגיד את הכי חשוב, כל הכבוד לפורום החשיבה על המפגש. כל עכשיו לפורום. אני רוצה שתעזור לי לגבש דעה על עצמי ואני גזען או לא. רק תדע שזה הכל בגלל שאתה הכרחת אותי פה להגדיר וזה. בזכות. בזכותך, כן. הכל עניין של הגדרה ופרשנות של כל צד. אני אפתיע אותך ואולי חלק במרכאות או לא במרכאות הלבנים שיושבים פה, שעד לפני עשור, אם לא 2 עשורים, ההורים שלנו לא היו רוצים להתחתן עם יהודים לבנים. שהילדים שלהם התחתנו. כמובן, היהודים הלבנים לא היו רוצים שנתחתן עם הילדים שלהם, כל אחד מסיבות אחרות. ההורים שלי, אני אגיד, לדבר על אמא שלי, על הזיכרון וחלבה שלי, תמיד אומרים לי, אל תתחתן עם... למה? כי הם לא מספיק יהודים, הם לא שומרים שבת, הם לא קשורים, אלא אם כן תביא לי מישהי דתייה, לבנה, יהודיה, כמונו. אם תלך לצד השני, לא הם שחורים, הם פרימיטיביים, אין קשר לזהות היהודית. זאת אומרת שהפרשנות היא שונה לגמרי. אם היום היו שמים את הקייסים שלנו ברשות הרבנות הראשית, 90% מאזרחי ישראל הלבנים לא היו נחשבים ליהודים. כי ההגדרה היא שונה. עכשיו, כשאני מתייחס לדברים אחרים לגמרי, כמו שאמרת, שיוך קבוצתי, כשאני יודע מאיפה אני בא, מאיזה קבוצה אני מגיע, לרוב, אני מדבר על עצמי עכשיו אינדיבידואל, לא מדבר בשם אף אחד. אני תמיד, בתוך תוכי, הסתכלתי על האחרים כנחותים, אני מדבר כלבנים. כי אני מסתכל מאיזה ידע באתי, מאיזה היסטוריה באתי, מה היה, כשניסו להשמיד אותי בתור היהודים, קמנו ונלחמנו. כשרציתי להגיע לארצי, לא חיכיתי שיקרה משהו, התחלתי מסע. 30 שנה לא עברו, ותראה, 1.8% כולה אנחנו באזרחים, מכלל האוכלוסייה בישראל. ותראה מה אנחנו עושים. מהיום הראשון שהגענו לפה, אתה נאבק, אתה עומד על שלך. וזה הופך אותי להרבה יותר טוב משאר הקבוצות בישראל. ואני אומר לעצמי, רגע, הם כל כך נחותים. אני אומר לך ברצינות. אתה אומר לעצמך, כאילו, מה זה? ואז אתה נכנס לפרויד. ההגדרה עצמית, איך האדם מגדיר את עצמו, מה הוא חושב שהוא על עצמו. עכשיו, מבחינתי זה לא משנה מה באמת האחר חושב. זה עיקר הבעיה, לצערי הרב,
עכשיו אנחנו ממש בהתהוות בדור הנוכחי שבאמת, אתה יודע, בועטים, לא כמישהו שזה, כבעלי בית באמת. והתפיסה כאן היא לא מגזענות, כי ההגדרה של גזענות היא אחרת, היא מבורות וחוסר הבנה. והדברים של אלשיך אינם גזענים. מה שמפחיד, שזה מדיניות. שזה מדיניות שהוא יכול להבין שוטר, שירביץ, עזוב אותי, מהגר שחור שנמצא פה שנתיים בתל אביב. אז לפי שלושת הנקודות האלה שאמרתי קודם, האם אני גזען או לא? מבחינת אמא שלי, שהיא רוצה רק שאני אתחתן עם הזהות יהודית נקודה, ולא משנה להם בסוף הצבע. טוב, אז בואו נגיד, כמובן שהתשובה היא, אתה לא תקבל תשובה של כן או לא, אבל בואו נגיד שני את הדברים. קודם כל, חלק גדול ממה שאמרת עכשיו, מתחבר מצוין למה שאמרתי בתחילת הדברים. בתחילת הדברים אמרתי, אנחנו כבני אדם חייבים להשתייך לקבוצות. בחלק הזה אתה משתייך לקבוצה, תרצה, לא תרצה, בהקשר הזה. יותר מחייבים להשתייך לקבוצות, מה שאנחנו צריכים זה להביא למצב שהקבוצה שלנו, בתפיסה שלנו, תהיה טובה יותר מקבוצות אחרות. אני אגיד לכם יותר מזה. אנחנו יודעים שהמוח האנושי יודע לעשות פעלולים, אנחנו קוראים לזה, בתיאוריית הזהות החברתית, קוראים לזה social creativity, יצירתיות. זאת אומרת, אם הגעתי לסיטואציה שבה הקונטקסט לא מאפשר לי שהקבוצה שלי תגרום לי להרגיש טוב לגבי עצמי, המוח שלי יעשה כל מיני דברים כדי לעשות שזה כן יקרה. כל מיני דברים, כמו למשל מה שאתה הצגת כרגע. זאת אומרת, תחשוב איך סיפרת את הסיפור עכשיו, זה מדהים. וזה לא סיפור, זאת התפיסה שלך לגבי המציאות שעוזרת לך להרגיש טוב לגבי עצמך. אני צריך להתאושש מזה איזה יומיים עכשיו, כי דרכי הסיפור הזה אני כאילו זה, אבל שנייה ברצינות, כי אנחנו חייבים את זה. איפה זה נהיה מורכב? ופה אני חושב שנייה, איפה זה נהיה מורכב? אני חושב שזה קריטי לדבר על זה. נשאלת השאלה, אם הדבר הזה הוא כן תהליך טבעי, ואם זה כן הגיוני להגיד, בואו נהיה אמיתיים עם עצמנו לרגע, זה כן הגיוני להגיד שבני אדם רוצים להשתייך לקבוצות, וזה כן הגיוני להגיד גם שבני אדם רוצים לחשוב על הקבוצות שלהם כיותר טובות מקבוצות אחרות. נשמע לי הגיוני, אתם יודעים, אני לא יודע מה, הלכתי ללמוד בארצות הברית, הדבר הראשון שקרה כשהגעתי לאוניברסיטה, זה שכל האנשים מסביבי כל היום סיפרו לי כמה האוניברסיטה הזאת יותר טובה מהרווארד וייל. סתם, למה? כי הם צריכים את זה, כי הם צריכים את זה בשביל היום-יום שלהם, כי זה קריטי להם. אתה שואל אותי, האם זה הופך אותם לגזענים? ואני חושב שהתשובה היא, וזאת התשובה שלי, והיא לא, אני חושב שהתשובה היא בשאלה מה הם עושים עם זה. מה אנחנו עושים עם זה ולאן אנחנו לוקחים את זה. זאת אומרת, העובדה שאנחנו רוצים לחשוב על הקבוצה שלנו כקבוצה טובה יותר מקבוצות אחרות, בעיניי זה צורך אנושי בסיסי. עכשיו, לתוך הצורך האנושי הבסיסי הזה, מגיעות שאלות יותר חשובות. איך אני חושב שחברה אנושית צריכה להתנהל? האם חברה אנושית צריכה להתנהל על פי התפיסות הדיפרנציאליות שיש לאנשים? האם זה שאתה חושב שיוצאי אתיופיה הם קבוצה יותר טובה מאחרים, אומרת גם שאם אתה מחר תהיה ראש ממשלה, אתה חושב שהם צריכים לקבל יותר זכויות. לא, בסדר, שנייה ברצינות. אני רוצה כן לתת תשובה לשאלה שלך. בעיניי זה הסיפור. בעיניי הסיפור הוא האם אחר כך, לא יודע מה, כשמשטרה פועלת, כשמערכת חינוך פועלת, כשאנשים מחליטים איפה לגור, האם הדבר הזה משפיע בצורה דרמטית על האופן שבו הם מתנהגים. וזאת בעיניי, זה המעבר בין העדפת קבוצת פנים, בין העדפת קבוצת פנים, שאם תזכו בסיפור שלי על חלוקת הכסף בניסוי מעבדה, אנחנו אומרים בעצם ש-95-97% מבני האדם מעדיפים את קבוצת הפנים שלהם, הם נותנים יותר כסף לקבוצת הפנים שלהם, וזה קורה. עכשיו השאלה מה קורה על הצירים שדיברתי עליהם קודם, עלייה בציר אחד יכולה להוביל להפחתה בציר השני, ובעיניי זה תהליך מאוד מאוד חיובי, אבל צריך לקחת אותו בחשבון. אני רק אגיד שמבחינתי, לי יש עד רבע להם, אז לא יודע איך מתמודדים ב5 דקות עם... מערכת זמן, ראובן, אני רוצה להתייחס לשני
היבטים ראשונים שאחד מהם נדמה לי שאתה ניסית להתעלם ממנו. לא שמעתי ממך על גזענות אתנית, או אפיון של גזענות אתנית, ואני רוצה לקחת את עמדת השפעה, אולי משהו שלא קשור זה למזרחים או לאתיופים, למשל הגזענות האתנית שקיימת בין היקים לבין מזרח אירופה, שכאשר שבכלל מוגבר וקיימת עד עכשיו, יש אדם ויש תת אדם, זה קיים. האם גם סוג הגזענות הזאת זה קיים מול הקבוצה של יוצאי אתיופיה, או בכלל האם השאלה הזאת היא נבחנה? אתה יכול להבחן את זה, למה אתה מתכוון? תגדיר את הדבר הזה. למשל, היקים הם רואים כאן חוטאים את כל מזרח אירופה, וזה קשור היחס לאנשי העלייה השנייה, וגם כן עכשיו, בכלל זה במדינה. ולא רק זה, גם שהם רואים גם במישהו שהוא לא יקי, כלומר, אם הוא יגיע לשלטון וכולי, העמדות גם בגלל הכמות המספרית או היחס המספרי שקיים, הם רואים אולי זה ישנה את האופי של המדינה, זה ידרדר את המדינה. וזה בכלל, אני לא נגעתי לא במזרחים ולא באתיופים. עכשיו, האם קיים גם פחד כזה? כי אתה ניסית להגיד שזה בוז, אבל יש בוז שהוא גם מתורגם זה לפחד. מעולה, מעולה. זה פן אחד, זה של נקודת הסתכלות, זה שלא שמעתי ממך, או לפחות ציפיתי לשמוע. לא, אתה צודק ב100%. עכשיו, לגבי ההתבטאות של המפכ"ל הזה שהייתה, לדעתי אולי אני אפתיע חלק מהחברים, לדעתי הדברים הם לא הובנו כהווייתם. ולמה אני אומר את הדבר הזה? יכול להיות שחוסר הפרדת הרשויות, שכל רשות ורשות, שהיא תדע את מקומה, ואז זה מביא לו כל מיני סוג. מפכ"ל כזה, אני לא מבקש ממנו להיות פרופסור לפסיכולוגיה. אני רוצה שהיא תעסק, כמו שאביאל הוא אמר, זה באחת מהוועדות, כן? אני רוצה שהוא יהיה איש ביצוע. כמו שאני לא מבקש או לא מצפה, וגם אני לא רוצה גם שהרמטכ"ל יהיה שר הביטחון. אז האם הערבוביה הזאת זה ברשויות, שזה דבר מסוכן כשלעצמו, לא רק לגזענות אלא לדמוקרטיה. אני יותר בדברים הזה של המפכ"ל ראיתי כאיום על הדמוקרטיה הישראלית ולאו דווקא כאיום על הגזענות. אני אענה קודם על השאלה הראשונה ואחר כך אני אענה על השנייה ויברח. עוד שאלה. סתם, אז עוד שאלה אחת. על השאלה הראשונה, אתה צודק ב100%, זה היה בהמשך הדברים שלי ספציפית על יוצאי אתיופיה ואני רוצה להסביר, אני רוצה להגדיר את מה שאתה מתכוון, אני חושב לעשות קונספטואליזציה למה שאתה... אני מקווה שהייתי ברור. אני חושב שהיית ברור, תגיד לי מה שאני אומר עכשיו לא עונה. איפה כן יש פחד בהקשר הזה, גם בהקשר של היחס ליוצאי אתיופיה? הפחד הוא מה שאנחנו קוראים לו, ממה שנקרא האיום הסימבולי. מה זה האיום הסימבולי? האיום הסימבולי הוא החשש שעם הקבוצה הזאת, שאני תופס אותה נקרא לזה פחותה, אוקיי? תקבל פה כוח ומעמד ותתאמה בחברה וכו' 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 וכו', הם ישפיעו בצורה משמעותית על מה שנתפס פה, נקרא לזה, כישראלי הטיפוסי, אוקיי? וזה איום סימבולי מאוד משמעותי שאנחנו רואים אותו בלא מעט מקומות שבהם יש גזענות כלפי קבוצות מיעוט, שבעצם קבוצת הרוב מנסה להגיד, אנחנו ככה צריך להיראות הישראלי, ברמת הרקע, התרבות, הצבע, כל מה שנגיד, זאת הדרך שבה ישראלי צריך להיראות. ואני משמר אותם, נקרא לזה, משמר אותם נמוך, כדי שהם לא יהוו איזשהו איום על זה, וזה מה שאנחנו קוראים לו איום סימבולי. אותו דבר, כשאתה דיברת על יקים ומזרח אירופה, הם רצו להגיד, ככה צריך להיראות פה הבן אדם, זה הדרך הנכונה שישראלי צריך להיראות, או עולה חדש צריך להיראות, והם מאיימים לי על הדבר הזה. זה סיפור מאוד מאוד מעניין, שווה להקדיש לו יותר מדקה שכבר אין לי, אבל זה לגמרי נושא שהתכוונתי לדבר עליו, לא הספקתי לדבר. בשאלה השנייה. שאלה אחת. לא, יש חבר'ה שם בסוף שלא שאלו,
אז אם מתייחס לשאלה שם, אתה לא דיבר... אתה בוחר את השאלה האחרונה, לא? כן, בבקשה. יש שאלה קצרה. אתה חושב שהאפליה כלפי העדה זה כלפי הצבע, או שזה כלפי העדה הספציפית? אני חושב טוב, נעשה עוד שאלה קטנה. אני חושב שמה שניסיתי להגיד בדברים שלי, שיש פה שילוב. ניסיתי להגיד שיש פה תהליך שלם שהיה, אני חושב שהיה קורה גם ללא קשר לצבע העור, והסיפור של צבע העור מוסיף לדבר הזה, ודיברתי על האלמנטים שבהם אני חושב שהוא מוסיף לדבר הזה, ויש פה משהו שאני לא חושב שאפשר להפריד אותו, אני לא יודע להגיד לך מתוך ה-100% זה 15% על זה, עוד 20% על... אתה יודע, יש פה איזשהו שילוב. קצר. אני לוקח את כל הדברים שאמרת, ואני נזכר באיך שהציגו אותך. בואו רק... לא שומעים. סליחה, הציגו אותך בתחילת ההרצאה כפרופסור לפסיכולוגיה חברתית ופוליטית. אני רוצה לקחת רגע את הנושא הזה כי זה קצת מעניין, כי בסופו של דבר אנחנו מנסים להבין את מהות הגזענות ואולי קצת למה שלה. אני מנסה לחשוב עכשיו איך אנחנו מבינים שבני אדם הם יצורים וכמו שאתה מתאר ככה המוח שלהם עובד, לכאורה. האנשים הללו הם מאיישים המון תפקידים במערכת הציבורית, ממסדית לצורך העניין. אני מניח שאנשים לא שמים חסם שהם נכנסים בבוקר לעבודה ומביאים קצת את העמדות והדעות שלהם ושותפים בקבלת החלטות, ואם תרצה, התייחסת אליה קצת משאבים או העדפות כאלה ואחרות. אתה התייחסת גם, אני מחבר את הדברים, התייחסת גם להבדל בין הגזענות הסמויה והגלויה, שמסתבר שאצלנו יש את הכל, אבל הרוב סמוי. איך אנחנו, שיודעים שזה קיים, שזה נמצא גם במערכת, ונדמה לי קובי אמר שזה פחות מעניין היחס הבין אישי, יש פה עניין של איך המערכת מתייחסת אליך כפרט בחברה, איך אנחנו יכולים להתמודד עם דבר כזה? זאת אומרת, הבנו את הסיטואציה, מה עושים עכשיו? מה עושים אחר בבוקר? זה החלק הראשון של השאלה. החלק השני, הקטן, כמו שהבטחתי להביא, מאוד מצומצם. שנייה. זה זמן כדי שתשתה מים, זה לא... יש פה שאלה, אני עושה קצת זום אאוט. ישראל, וזה למדתי לאחרונה, אני חושב בשנה, שנתיים האחרונות, לא ידעתי את זה. אבל ישראל מוגדרת בגיאוגרפית, אני לא מדבר חברתית, סוציולוגית וכדומה, היא נמצאת בצפון, הקצה הצפוני-מזרחי של אפריקה. עד הגבול של הבקעה, שזה הגבול בין אסיה לאפריקה, אנחנו באפריקה. עכשיו, אני רואה את זה משבר זהות של המדינה, כן? שעדיין לא החליטה על איזה קבוצת השתייכות היא נמצאת, ויש פה מאבק. איך הסוגיה שאנחנו מדברים עליה כאן, ברמת המאקרו, ואיפה ישראל רוצה לראות את עצמה, מי הקבוצה שלהם משתייכת ומי האחרים בעצם. טוב, זה שאלות קלות, נכון? זה לא משהו שאפשר... זה לשבת. לא משהו שאפשר לענות בחצי דקה. אני אתייחס לחלק אני מתנצל, בדרך להזכרה בבית קברות צריך להיות ב-12:30, לא יכול לאחר, והנה, מאוד הבאתי מהזה, אני פשוט יהיה חייב לברוח. אני אגיד שתי מילים על החלק הראשון, ואני לא אספיק להתייחס לחלק השני. וגם החלק הראשון, קודם כל אני אגיד, החלק הראשון הוא העבודה היומיומית שלנו. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו, מה שדיברנו עליו היום הוא בעצם השאלה של בוא נבין את התהליך. זאת אומרת, זה כל ההרצאה היום הייתה על התהליך. ומה שאנחנו מנסים לעשות ביום-יום, בכיוונים שונים, אם זה בכיוון חינוכי, אם זה בכיוון של שוק תעסוקה, אם זה בכיוון כמה שאפשר בהקשר של הוועדה שהמי הקימה וכו', לנסות לעזור גם ברמה של התערבות. אני מאמין שההבנה של המוח האנושי, או של הדרך שבה אנשים חושבים... רחוקים משם. שנייה. של המוח האנושי, או של הדרך שבה אנשים חושבים, היא רלוונטית גם באופן שבו אתה תיארת את זה. זאת אומרת, בסוף אנשים שמקבלי החלטות, הם חווים את התהליכים האלה וכו'. אבל אני חושב שיש פה משהו יותר משמעותי, והוא התהליך שאני קורא לו בוטום אפ. התהליך שבו בעיניי מקבלי החלטות, הרבה מאוד פעמים, נענים בעין למה שהם מרגישים כסנטימנט הציבורי. ועושים או לא עושים דברים, כי הם חושבים שהדבר הזה מתגמל אותם או לא מתגמל אותם, ברמה שבה הם חווים את האלקטורט שלהם, נקרא לזה, או הציבור.
ואני חושב, ואמי אמרה את זה קודם, אני חושב, במילים קצת אחרות, זה שהרבה מאוד זמן, מקבלי ההחלטות בישראל הרגישו שזה יעבור, שזה בסדר. זאת אומרת שאין איזו צעקה או דרישה מאוד גדולה מצד הציבוריות הישראלית לעשות שינוי בהקשר הזה, וזה יכול לעבור. ובעיניי השינוי הגדול, אני מאמין מאוד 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 בשינויים שהם בוטום אפ. מלמטה למעלה, לא מלמעלה למטה. והדבר הזה עובד דרך חינוך, ועובד דרך חברה אזרחית, ועובד דרך מה שקורה פה היום, אבל הוא צריך להיות, וזה אולי המשפט האחרון שאני אגיד, צריך לוודא שאנחנו לא עושים את זה במה שנקרא במברשות רחבות מדי. וצריך להבין את הספציפיות ואת הדקויות ואת התהליכים שמובילים אנשים בתוך החברה הישראלית להיות גזענים, לא סובלנים, או אני אגיד זה אחרת, אני חושב שפה יש אולי דרך אחרת להסתכל על זה, או סובלניים לגזענות כלפי יוצאי אתיופיה. אני חושב שזה, הבייסטנדרטס במידה רבה, הם בעיניי מוקד הבעיה יותר מהאנשים שהם, תקראו לזה הגזענים היותר זה. אנשים בחברה הישראלית לאורך הרבה מאוד שנים היו מוכנים לקבל את הגזענות הזאת, מוכנים לקבל את האפליה הזאת, מוכנים לקבל את הדבר הזה. בעיניי זאת בעיה הרבה יותר דרמטית. ואם יש שינוי שצריך לעשות, בעיניי הוא מגיע משם. אבל שוב, הוא צריך להיות ממוקד, צריך להבין איפה הבעיה, במה נבדלת הגזענות הזאת מגזענויות אחרות. כי גם הפתרונות נוגעים בהבנת הבעיה. ואני חושב ששם אפשר לעשות שינוי, אני מסכים לחלוטין עם דברים שנאמרו פה, שיש שינוי, קורה שינוי בתקופה האחרונה, ושוב, אמרתי את זה בתחילת ההרצאה, אני אחזור אליה, זה שהדברים נגיד נאמרו השבוע, בדרך שהם נאמרו, אפשר לדבר על זה, נכון, לא נכון, טוב, לא טוב, אבל העובדה שהדבר הזה יצר דיון ציבורי כמו שהוא יצר, היא אינדיקציה לזה שמשהו קורה. זה שמשהו רחב יותר קורה מסביב, ואני חושב שזה דבר חיובי. אני מודה על ההזמנה. תודה. אני גם נשאר קצת לזמן אחרי זה, אבל תזמין אותי שוב מתי שתחשבו שזה רלוונטי. זה תמיד רלוונטי. אוקיי, תודה רבה. עכשיו נעבור לחלק היותר מעניין.